טוב, יונה, you ready? Where is he? You here? You good? It's working already? שבוע טוב. לצערנו הרב, כל מוצאי שבת שאנחנו חוזרים למציאות, הרי שבת זה כמו גן עדן. כל אדם בשבת שלו מתענג, ואז שאנחנו יוצאים מהשבת, אנחנו נזכרים שאנחנו במצב קשה מאוד. רק השבת אומרים שקרוב ל-20 חיילים נהרגו. עשרות של חיילים צעירים נהרגים, וכל זה נגזר עלינו בראש השנה, אחרי ויכוחים קשים שהיו בבית דין של מעלה, בין ה... פרסקיודר, התובע הראשי, שזה השטן, לבין מיכאל שר ישראל, כל אחד הביא את הקייס שלו. השטן, לצערנו הרב, היה לו הרבה נשק נגדנו. אחרי השנה שעברה, שהיה כל כך הרבה חוסר אחדות, והיינו קרובים מאוד למלחמת אחים, וכבר כמעט ונשפך דם, כמעט וכבר נשפך דם בין... דתיים לחילונים, בין ימנים לשמאלנים, כולם נגד כולם, כולם נלחמים בכולם, שונאים אחד את השני. זה שנאה רצינית מאוד. ואז השטן היה לו כל כך הרבה חומר נגדנו, ואחרי כל הרחמים של הקדוש ברוך הוא, זה מה שנגזר. זאת אומרת, אם לא היה רחמים, מי יודע מה היה נהיה. זה יכול היה להיגמר הרבה הרבה יותר גרוע. אבל בינתיים נתקענו. אחת הסיבות שאנחנו לא מצליחים, למרות שכביכול יש לנו צבא חזק ומתקדם, ומה שאתם רק רוצים, נשק אמריקאי מתקדם, אחת הסיבות שאנחנו מפסידים במלחמה, למרות שזה שהרגנו 7,000 מחבלים או 10,000 מחבלים, זה בדיחה לצערי הרב. נולדו 100,000 בזמן הזה. הרגת 10,000, נולדו 100,000. אתה לא יכול לגמור את הבעיה הזאת. אחד הסיבות שאנחנו מפסידים, זה, תתפלו, אתם תתפלו לשמוע, אבל אחד הסיבות שאנחנו מפסידים זה בגלל שאנחנו לא בוטחים מספיק בקדוש ברוך הוא. אנחנו בוטחים באמריקאים, בוטחים בצבא, בוטחים בממשלה, בכל מיני רעיונות, אבל אנחנו שוכחים שהכל בסופו של דבר מתחיל ונגמר בכמה ביטחון יש לנו בקדוש ברוך הוא. כיוון שאין לנו ביטחון, אז מה שקורה, אין לסנגור, מיכאל שר ישראל, אין לו מספיק כוח לסנגר עלינו. זה מה שקרה ביציאת מצרים. כשהגענו למים, התחילו כולם לפקוט. תחשבו איזה דבר מביש. אנשים שראו את הסרט המכות במצרים, במשך שנה שלמה רואים כל חודש נס. נס כנגד כל חוקי הטבע. רואים מה הקדוש ברוך הוא עושה במצרים. מוריד את המצרים על הברכיים, משפיל אותם עד עפר. נכניס להם באבי אביהם. בסוף אנחנו יוצאים, מגיעים למים, רואים שלא נפתח הים. פאניקה, כולם בוכים, צועקים, מקטרגים על משה. למה הוצאת אותנו? בא השטן, אומר, ריבונו של עולם, אתה לא יכול לפתוח להם את המים. זה לא צודק. הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. היהודים האלה, העברים, עוד לא היה יהדות. יהדות התחילה בהר סיני. אבל אנחנו כבר היינו בנים של אברהם, יצחק ויעקב. זאת אומרת, היה כבר הבסיס ליהדות, כבר היה. אומר השטן, אלה עובדי עבודה זרה ואלה עובדי עבודה זרה. אנחנו עובדי עבודה זרה? אברהם היה עובד עבודה זרה? יצחק היה עובד עבודה זרה? יעקב עובד עבודה זרה? מה, השבטים עובדי עבודה זרה? עם ישראל, מה, הוא משתחווה לאלילים? מה זה עובדי עבודה זרה?
מה שנקרא עובד עבודה זרה, זה לא בהכרח אחד שמשתחווה לפסלים או שמשתחווה לכוכבים. זה היה ברור שזה עבודה זרה. אומר הרב וולבה, זכר צדיק לברכה, שכל מי שמאמין בדבר מסוים שהוא לא הקדוש ברוך הוא, זה עובד עבודה זרה. אפילו מי שמאמין שהרב שלו יציל אותו, במקום להאמין שזה בידיים של השם, הוא נותן את האמונה שלו בבני אדם, אפילו ברב צדיק, גם זה יכול ליפול בקטגוריה של עובד עבודה זרה. ובגלל זה הרבה צדיקים גדולים, חסידים גדולים, שהיו באים אליהם אנשים לפקוט להם על הצרות, הם היו אומרים להם בכוונה, לך, אני לא יכול לעזור לך. מה, כבוד הרב, מה אתה לא יכול לעזור לי? לך מפה, קחו אותו מפה, תוציאו אותו מפה. או שהייתה בה איזו אישה, נגיד, הכרה, שאין לה הרבה שנים ילדים, כבוד הרב, תגזור שיהיה לי ילדים, תביא לי ילדים, הוא רואה שהיא מאמינה בו, מה היה אומר לה? אני לא יכול לעזור לך, תלכי מפה, תוציאו אותה החוצה. ואז היא הייתה נכנסת להיריון. למה? כי ברגע שהיא כבר הבינה שגם הרב לא רוצה לעזור לי, כי הוא לא יכול לעזור לי, אז כבר אין לי למי לדבר, אלא רק לקדוש ברוך הוא. דרך אגב, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בראש השנה קוראים על כל העקרות. על העקרות. גם בקריאת התורה על שרה, אחר כך על רחל, אחר כך בהפטרה קוראים על חנה. כל הקריאה זה על העקרות. למה קוראים את זה בראש השנה? מה שייך העקרות לראש השנה? התשובה היא, מה משותף לשלושת העקרות? שרה, רחל וחנה. מה משותף להם? שלושתם היה להם בעל צדיק. שלושתם האמינו שהבעל הצדיק שלי יכול לגאול אותי מהעקרות. ושלושתם נגאלו ביום שהם הבינו שהישועה שלנו לא תבוא מבעלי הצדיק. ברגע שהם הבינו את זה, אז הם נפקדו. בואו אני אזכיר לכם. באה שרה לאברהם, היא אומרת לו, לך תיקח את הגר, תיבנה ממנה. אני לא יכולה להיכנס להיריון. אברהם מביא את ישמעאל לעולם, עד היום אנחנו סובלים מזה, לצערנו הרב. כתוב שאחד הדברים שהקדוש ברוך הוא מצטער שנברא בעולם זה ישמעאל. אז תשאלו, מה זאת אומרת? מה, הקדוש ברוך הוא בורא משהו ואחר כך מצטער? מה, הוא לא ידע כבר מה יהיה? בטח שידע. הוא גם ברא את ישמעאל בשביל המטרה הזאת שיהיה לנו שוטר עלינו. למה נקרא שמו ישמעאל? שבגלל הצרות שהוא יעשה לנו באחרית הימים ואנחנו נצעק לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא ישמע אותנו. לכן קוראים לו ישמעאל. אבל הרבה פעמים הרמב״ם אומר שהתורה מדברת בלשונם של בני אדם. מה הפירוש? בלשון שבני אדם יכולים להתחבר. אי אפשר לדבר עם אנשים ברמה של מלאכים. צריך לדבר איתם בשפה שהם מבינים. אז כשמחו אומר לך, תדע לך, אחד הדברים שמגעילים אותי בעולם שלי זה ישמעאל. לא סתם אומרים חז"ל, בשרם בשר חמורים. זה לא סתם לכתוב כזה דבר בתלמוד. הרי חז"ל ידעו שהערבים יקראו את זה יום אחד. הרי התלמוד היה מתורגם ל-70 שפות. הנה אני, כל מילה שאני אומר, ישר הערבים מפרסמים את זה בכל העולם. יש להם אתרים של מאות אלפים, של מיליונים. כל דבר הם שמים ישר. הנה החכם של היהודים, כך וכך אמר. הם עוקבים אחרי מה שאנחנו אומרים. אז אחד אומר לי, מה, אתה לא פוחד להגיד את זה לידם, שישמעו את זה ביוטיוב? אני צריך לפחד מהם? שידעו בדיוק מי הם. שידעו בדיוק מי אנחנו ומי הם. מה צריכים לפחד מהם? הרי זה לא שעכשיו, אם אנחנו נעשה משהו, הם ירצו להרוג אותנו. גם אם ננשק להם את הרגליים, הם יהרגו אותנו. גם אם ניתן להם תרומות, יהרגו אותנו. גם ניתן להם פרנסה, יהרגו אותנו. מה שלא נעשה, יש להם חלום אחד, להרוג את כולנו. לכן מה שנעשה לא מעלה ולא מוריד. ראיתם, נותנים להם פרנסה, 100,000 מהם באים, עושים 800 שקל ביום, פועל מרוויח. כמעט כמו עורך דין, פועל ערבי בארץ ובלי מיסים. 800 שקל ליום, אתם יודעים כמה כסף זה בשטחים? והם עובדים מ-7 בבוקר עד 4, זה השעות העבודה שלהם. והעבודה היא לא מכל הלב, הם עושים נזקים, עושים חורים, דוחפים דברים בצינורות. עושים הרבה נזקים, שיהיה נזילות, שיהיה בעיות, הם לא עושים מכל הלב.
ואחרי כל זה הם באים רוצחים את אלה שנתנו להם פרנסה ועשו להם ארוחת צהריים והגישו להם 5 פעמים קפה ביום במשך חודש, הם עובדים אצלך בבית, בסוף הם באו לקיבוצים, רצחו את כולם. זאת אומרת, זה לא העם שעכשיו אם אנחנו נעשה משהו הם ישנאו אותנו יותר. אין יותר ממה שאפשר לסנות. אין. תדעו לכם דבר אחד, שואלים אנשים מי יותר גרוע, הערבים או הנאצים? נכון שזו שאלה מפורסמת? הרי כולנו ראינו מה הנאצים עשו בשואה. ראינו מה הנאצים עשו, נכון? ואני אומר לכם ללא שום ספק שהם הרבה יותר גרועים מהנאצים. איך זה יכול להיות? מי הרג יותר יהודים, ערבים או הנאצים? הנאצים הרגו מיליונים. הערבים לא הרגו מיליוני יהודים. הרגו, לא יודע, עשרות אלפים, מאות אלפים, אבל לא הגיעו למיליונים. השאלה שלי היא כזאת, למה בכל זאת הערבי הוא יותר גרוע? פשוט מאוד, לא כל ערבי כמובן. אני מדבר על הטרוריסטים, אלה הרוצחים שבאים, חמאס, חיזבאללה, אלו. למה הם יותר גרועים? פשוט מאוד, תשמעו טוב. אם באים לנאצי ואומרים לו, יש כאן עכשיו כפתור על הקיר, אם אתה תלחץ עליו, 100,000 יהודים בשנייה נשרפים. 100,000! אבל מורידים לך את היד. תישאר עם יד אחת. לא יהיה לך שני ידיים. או נוריד לך רגל. או נוריד לך אצבע. אומרים לנאצי, 100,000 יהודים תהרוג בלחיצת כפתור בשנייה, 100,000 מתים. אבל נוריד לך את היד. או נוריד לך אצבע. הוא לא היה מסכים. אף נאצי לא היה מסכים. אתה בא לערבי, אומר לו, הנה, יש כאן כפתור, יש כאן 100,000 יהודים ימותו, נוריד לך את היד. אומר, מה את היד? תורידו לי את המוח גם, תורידו לי את כל הגוף, תהרגו אותי יחד איתם, ואני רוצה להביא את אחמד ואבדאללה ומוסטפה וסעיד, את כל המשפחה ביחד, נקפוץ יחד איתם לאש. מרוב שהשנאה שלהם אלינו כל כך גדולה, הם מוכנים שהם יסבלו. תראו כמה הם סובלים עכשיו. תראו מה הם עשו לעצמם. ומה, אם אתם חושבים שהם ילמדו לקח, בעוד שנה הכל יחזור לקדמותו. עוד פעם יהיה סיבוב. עוד. זאת אומרת, הם מוכנים לעבור את כל הסבל שבעולם, העיקר להרוג יהודי אחד. זה הנאצים לא היו מוכנים. אף נאצי לא היה מוכן לסבול בעצמו כדי להרוג יהודים. היה אומר, אני רוצה להרוג יהודים, אבל בתנאי שאני לא ייפגע. אם אני או הילדים שלי ימותו או ייפגעו, אני לא מוכן. שיחיו! אז מי שונא אותנו יותר? אז רואים שהם שונאים אותנו יותר. ולכן הם רקדו ושמחו, הם אמרו, זה היום הכי מאושר בחיינו, אוקטובר 7. מה מאושר? מה הרווחת מזה שהרגו ילדים ונשים וכל מיני סקנים? מה אתה הרווחת מזה? אתה חי עכשיו בעזה. מה הרווחת מזה? רואים שהקדוש ברוך הוא תכנת אותם בכזה רועה, שכל החיות שלהם היא עבור אך ורק מטרה אחת בעולם. אין להם שום חיים של עצמם, לא מעניין אותם כלום. רק דבר אחד, לחסל יהודים. זהו זה, זה שהשם סיבר, כמו שיש חיות מסוימות, שיש להם איזה, נגיד, חתול שונא עכבר. לא יעזור כלום. זה תמיד יהיה ככה. אז יש כאן מציאות כזאת, שהם, השנאה שלהם ליהודים, היא בשיא של השיא. לכן זה לא משנה מה נגיד. זה לא משנה, זה לא שעכשיו אם אנחנו נגיד דברים יפים עליהם, אז הם לא יהרגו אותנו. יש אנשים, אתה לא רוצה להדליק אותם. נגיד, יש גויים, הם אנטישמיים, עדיף לשתוק, לא כדאי להעיר את הדוב. אם אתה מעיר את הדוב, הדוב יושן שם בפינה, אתה עושה הרבה רעש, מתגרה בו, בסוף הוא יקום עליך. זה עמים אחרים. אבל אלה, כתוב שבאחרית הימים יהיה עם שחלק ממנו יהיה עמלק. עמלק, המטרה שלהם להזיק לעם ישראל ללא תועלת. עמלק מוכן לקפוץ לאמבט חם, אומרים חז"ל, לשרוף את עצמו כדי לקרר את המים. מה זה עמלק? גימטריה ספק. מה זה עמלק? יש עמלק פיזי שבא להרוג אותנו בדרך, ויש עמלק רוחני. עמלק גימטריה דולר. תאוות ממון זה עמלק. עמלק זה ספק, אדם שיש לו ספקות כל הזמן בעבודת השם. ההשקפה שלו היא לא טובה, הוא לא למד השקפה, הוא יודע לשמור שבת, הוא יודע להניח תפילין, הוא יודע להתפלל, הוא יודע שיש בורא לעולם, הוא יודע הרבה, אבל הוא לא יודע השקפה יהודית.
רוב הדתיים בעולם לא יודעים השקפה יהודית. אני תמיד אומר בדרשות שלי, במיוחד באנגלית, מי שרוצה להיות צדיק גמור, צריך שיהיה לו שלושה דברים כדי להיות צדיק גמור בעיני השם. אחד, שמירת מצוות. צריך לשמור מצוות עשה ולהימנע מעבירות. זה כולם מבינים, זה כל חילוני יודע, זה לא צריך להיות דתי בשביל זה. כולם מבינים, מי שלא שומר מצוות לא יכול להיות צדיק. אוקיי, מובן. מה הדבר השני? לא מספיק לשמור מצוות. יש עוד דברים שהתורה דורשת. דבר השני, תיקון המידות. אם אדם נשאר מידות מושחתות, זה נבל ברשות התורה. זה כתוב בגמרא, תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה שרוחה בשוק טובה ממנו. עכבר מת בשוק, שמוציא ריח סירחון בכל השכונה, כולם בורחים. בזמן שהגמרא נכתבה, רבותה, אתם יודעים מה זה התלמיד חכם? קחו עכשיו 10,000 רבנים, ראשי ישיבות, ראשי כוללים, דיינים, דרשנים, מה שאתם רק רוצים, שימו אותם על המשקל, קחו את אחד התנאים שמוזכר בגמרא, אחד מהם, רבי עקיבא, רבי יוחנן, לא, מי שאתה רוצה, תבחר איזה שאתה רוצה, ריש לקיש, שים אותם על המשקל, שים 10,000 תלמידי חכמים של היום, מי מכריע? רבי עקיבא מכריע את כולם, רבי יוחנן בן זכאי מכריע את כולם. שתבינו מי זה חכם בלשון חז"ל, זה לא חכמים של היום. חכמים שהיו בזמן הגמרא, כתוב שכל מי שהשם שלו מוזכר בתלמוד היה יכול להחיות מתים, היה יכול להחזיר את הנשמה של המת חזרה לתוך הגוף, להקים אותו, עד כדי כך הם היו חזקים. אם השם שלו לא מוזכר, סימן שהוא לא יכול להחיות מתים. אבל אם הוא היה יכול להחיות מתים, מה זה להחיות מתים? עכשיו אדם נפטר, יכול להחזיר לו את הגוף, את הנשמה. כמובן הוא לא יעשה את זה, כי אם הקדוש ברוך הוא החליט שמישהו נפטר, אז נפטר. אבל הכוח שלהם היה כזה חזק. עכשיו, יכול להיות שיהיה כזה בן אדם שיכול להגיע לכזו מדרגה ויהיה לו מידות רעות? עובדה שכן. 24,000 תלמידי רבי עקיבא, כתוב קטן שבהם מחיי מתים, והקדוש ברוך הוא מחק את כולם בחודש. כולם נפטרו במחלה, במגפה. ונשארו רק 5 תלמידים, ואלה היו תלמידים של רבי עקיבא, שרבי עקיבא כתוב עליו שלפני שהוא חזר בתשובה בגיל 40, היה לו מידות טובות, אבל הוא היה עם הארץ, הוא לא ידע כלום, לא ידע קרוא וכתוב, לא ידע תורה, הוא היה מנקה סוסים. רבי עקיבא עבד באחו, באיפה שמנקים את הסוסים, שוטף את הסוסים של כלב הסבוע. מה זה סוסים? זה סוסים, זה כמו מכוניות היה. רק לעשירים היה סוסים, לעניים היה חמורים. ומי שהיה עשיר, היה לו כמה סוסים, כן? אז הוא היה מטפל בסוסים, מאכיל אותם, שוטף אותם, מוציא אותם החוצה, זה היה התפקיד שלו. והנסיכה רחל, בת של המיליונר הגדול, כלב הסבוע, למה קראו לו כלב הסבוע? כל מי שנכנס אליו רעב כמו כלב, יוצא סביע. לכן קראו לו כלב הסבוע, לפני שבאו אליו כלב. אחרי שיצאו ממנו סביה. והוא היה נדיב מאוד, 3 שנים הוא פרנס את כל אנשי ירושלים במצור, ויש לו בת, איך אומרים, השיא השלמות. כל התלמידי חכמים בירושלים יעמדו בתור להתחתן איתה. ואת מי היא רוצה? את המנקה סוסים. אומרת לאבא שלה, איך אומרים, אני רוצה את זה עקיבא. אבא שלה אומר לה, מה, את השתגעת? מה עכשיו את צריכה את עקיבא? ויש גם אומרים, ראיתי איזה מקום שכתוב שבכלל הוא היה גם גרוש, זה בכלל עוד יותר מחמיר את המצב. גם גרוש, גם עם הארץ, גם בן 40, גם לא יודע קרוא וכתוב, בסוף בת של השיר הכי גדול בירושלים, רוצה להתחתן עם אחד כזה. שואלים אותה, מה מצאת בו? מה היא אומרת? יש לו מידות טובות. יש בו מידות טובות. בסוף רבי עקיבא הלך, לימד תורה, נהיו לו 24,000 תלמידים ב-24 שנים, כל שנה הוסיף 1,000 תלמידים. ובסוף כולם נפטרו. על מה? על בעיות של מידות. לא נהגו כבוד זה בזה. לא כיבדו אחד את השני מספיק, לפי הרמה שלהם. כמובן, אנחנו הרבה יותר גרועים מהם, אבל אנחנו על כזה דבר, השם לא הורג אותנו, כי הוא מבין את הרמה שלנו. אבל אנשים ברמה שלהם, זה נחשב חמור מאוד בעיני השם. שאתה יודע את כל התורה,
ועדיין אתה לא מספיק מכבד מישהו אחר, חכם אחר, זה חמור מאוד בעיניי. אז רואים פה דבר נורא זה פה, שיכול להיות בן אדם שיודע את כל התורה, ועדיין המידות שלו לא בסדר. יש מציאות כזאת, כי אם חז"ל אומרים לך, תלמיד חכם שמידות... עכשיו, למה החכמים נתנו כזאת דוגמה קיצונית? תגיד, תלמיד חכם שמידותיו רעות, צריך לעשות תשובה. אינו מושלם. תבחר בלשון, איך אומרים, פוליטיקלי קורקט. אתה לא צריך להגיד שהוא יותר גרוע מעכבר מת בשוק. הרי אם היום מישהו יגיד כזה דבר, אני מכיר איזה תלמיד חכם גדול, שהוא יודע את כל התורה בעל פה, אבל הוא יותר גרוע מחתול מת בשוק. גמרו עליך, אף אחד לא יקשיב לך יותר. ישימו אותך בחרם, איך אתה מדבר על חכמים, תתבייש לך. אבל זה חז"ל כותבים לך את זה בגמרא. תשמעו טוב רבותיי. למה חכמים נקטו בכזו שיטה? נבלה שרוכה בשוק טובה ממנו. אתם יודעים מה זה נבלה? זה מתחיל, נגיד עכשיו מת איזה חתול בשיחים, כל שעה המצב הולך ומחמיר. הריח מתפשט, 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 עד שאף אחד לא רוצה לעבור ברחוב. אי אפשר לנשום. ברגע שיש לך איזה רב שהוא יודע הרבה תורה מצד אחד, והוא מתנהג כמו פרחח, לא מכבד אנשים, אני יודע מה, קנאי, צער עין, אני יודע, חמדן, לא יודע מה, כל אחד והבעיות שלו בחיים. מה גורם לאנשים, לעם הפשוט, לאנשים הפשוטים, מה גורם להם לחשוב? משהו פה לא בסדר, בתורה. פעם אמר לי זה אחד, אני החזקתי ממך מאוד, אבל אני הגעתי למסקנה שכל מה שאתה לימדת עד היום, הכל בלוף. אמרתי לו, איך הגעת לכזו מסקנה? אני בדרך כלל לא זז מילימטר ממה שכתוב. זה אצלי חוק ברזל, לא ממציא דברים. מה שכתוב אני אומר. אומר לי, אתה אמרת שמי שלומד תורה והוא תלמיד חכם, זה מתקן אותו, מתקן לו את המידות, הוא נהיה בן אדם יותר טוב, יותר רגוע, יותר ענב, יותר נדיב, פחות כעסן. נכון ככה אמרת, הוא נהיה יותר ישר וזה. הנה אני איזה אחד חסיד, גנב לי, רימה אותי, עשה לי. סימן שכל מה שאתה אומר זה הכל בלוף. אמרתי לו, על החסיד הזה יש 100,000 חסידים צדיקים ישרים. למה דווקא על החסיד הזה נטפלת? אתה מחפש אחד שהוא לא בסדר וזהו, זה כל התורה, בשבילך כל היהודים הם ככה? מה הוא אומר לי? אומר לי, ברור שיש חסידים טובים, ברור שיש דתיים טובים, אני לא בא להגיד שכולם רעים, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה אחת. אם החסיד הזה, הוא כמו שאתה מתאר, לומד תורה, הוא היה בישיבות, איך זה שהתורה לא שינתה אותו? איך הוא נשאר כזה בן אדם לא טוב, כזה נוחל, כזה רמאי? סימן שמה שאתה אומר שהתורה מתקנת את הבן אדם, זה לא מדויק. כי אם התורה הייתה מתקנת את הבן אדם, אז הבן אדם הזה לא היה כזה גנב ושקרן. יש לו גוד פוינט, נכון? התשובה היא לא, אין לו גוד פוינט. כי גם התורה שהיא אומרת שמי שעוסק בתורה, מאור שבא מחזירו למוטב, זה מה שחז"ל אומרים, זה רק בתנאי שבן אדם לומד כל הזמן תורה. הוא לא למד עד גיל 20, ואז הלך להיות ביזנסמן, וכבר הוא לא נוגע בתורה 5 שנים. קושי רבע שעה ביום בין מנחה לערבית, הוא שומע איזה חצי, שתי הלכות. זה לא נקרא לומד תורה. ברגע שבן אדם מפסיק ללמוד תורה, הוא נופל מראש הפירמידה מיד לתחתית. מה אני אסביר לכם איך זה עובד? בן אדם שעכשיו הולך למכון כושר, הוא מתאמן, נכון? מתאמן, בונה שרירים, בונה... ככה כל יום איזה שעתיים, שלוש, ובמכה אחת הוא מפסיק. מה קורה לו? כל השרירים האלה, הכל נהיה כמו מים. מים, מדלדל, הכל מדלדל. השרירי בטן נהיה מים, השרירים פה נהיה מים. מי שמתחיל להתאמן, חייב כל החיים שלו להתאמן. אפילו בגיל 50, 60, 70, עוד צריך להרים משקולות, צריך קצת לרוץ, לעשות מתיחות. אם לא, הכל נובל. ככה זה התורה. מי שלומד, לומד, לומד, בזמן שהוא לומד, התורה הורגת לו את היצר הרע. אם הוא קמצן, הוא כבר לא קמצן. אם הוא כעסן, הוא נהיה רגוע. אם הוא קנאי, הוא מקבל ביטחון.
אם הוא עצלן, הוא מקבל כוחות לקום בבוקר. התורה זה תרופת קסם. אבל ברגע שאתה מפסיק כמה ימים, אתה נופל מיד, ככה השם בכוונה עשה את העולם. וזה כתוב מפורש. חז"ל אומרים, הקדוש ברוך הוא אומר, אם תעזבני יום, יומיים אעזבך. אם יום אחד תשכח ממני, יום, היום קמת בבוקר, אין השם. הלכת לביזנס, רצת, הלכת, עשית, לא היה לך זמן, לא התפללת, שתי דקות שמת תפילין כדי לצאת לידי חובה, רצת לביזנס שלך, לא למדת דקה כל היום, מה קורה? הקדוש ברוך הוא נעלם לך אחר כך יומיים מהחיים. פעם אמר הרב בן ציון אבא שאול זצ"ל, אמר, צריכים לקרוא את המשפט הזה אחרת. אם תעזבני יום יומיים, פסיק, אעזבך. אתה מסתכן בזה שאני אעזוב אותך לתמיד, חס וחלילה. כאילו אצל חכם בן ציון אבא שאול, אמר איך זה ייתכן שבן אדם יעזוב את השם יום ועוד יומיים? יום אחד פישלת גם מחר, יום חדש, גם היום אתה לא עם השם, תיזהר, הוא יעזוב אותך לתמיד. כי הרי תלוי איפה שמים את הפסיק, אם תעזבני יום, פסיק, יומיים עזבקה. אומר לא, תזיז את הפסיק, אם תעזבני יום יומיים, חס וחלילה עזבקה. וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, הלוואי ואותי עזבו ואת תורתי שמרו. אתה רוצה, אתה כועס? עזוב אותי. אבל מה? אל תעזוב את התורה. תמשיך ללמוד. למה? כי התורה תמיד תחזיר אותך למוטב. מהאור שבא, האור שבתורה, מחזירו תמיד למוטב. כי ככל שאתה לומד, זה מוריד לך את כל היצרים. אני תמיד אוהב לתת דוגמה, שפעם אחת הייתי, נתתי איזו דרשה באנגלית, והמקום ההוא שאני דיברתי, לא היו מרשים לאסוף תרומות באמצע הדרשה. היו באים כל מיני אנשים, רוצים לאסוף כסף. אז הרב של המקום היה אומר, תחכו בחוץ, מי שנכנס, תבקשו, מי שיוצא, תבקשו. אבל אל תיכנסו לתוך הבית כנסת להפריע. למה? כולם מסתכלים, זה מסיח את דעתם מהשיעור. יום אחד הוא בא, נכנס אליי לשיעור, באמצע השיעור, עם עוד רב אחד מהארץ, מירושלים. עכשיו, הרב הזה לא יודע מילה באנגלית, הוא כבר נמצא שבועיים בניו יורק, עוד הוא לא אסף את הכסף של הכרטיס. את הכסף של הכרטיס עוד הוא לא אסף. ומרוב שהוא כזה ביישן, והוא גם לא יודע, לא מכיר אנשים, ולא יודע את השפה, בקיצור, הוא בא לפה בלי שום סיכוי. לאסוף כסף, עד שמישהו הביא אותו לרב הזה, והרב הזה הלך, איך אומרים, חרג מהרגלו, הביא אותו אליי באמצע הדרשה. בא לוחש לי באוזן, אומר לי, תשמע, הרב הזה במצב קשה, יש לו כולל בירושלים ברמות, עוד 10 ימים נסגר. אם הוא לא מארגן $20,000 השבוע, הוא צריך להודיע להם שהכולל נסגר. תעשה טובה, תדבר עם האנשים פה שאולי יתרמו לו. עכשיו, מה שהם לא ידעו, שחצי שעה לפני שהם נכנסו, הקדוש ברוך הוא סיבב לי את הראש, בכלל הייתי מדבר על איזה עניין, פתאום התחלתי לדבר על החשיבות לתמוך בבני תורה. אלה שיושבים ועמלים בתורה, איזה זכות זאת להיות שותף בתורה שלהם. ואני מדבר ומביא מקורות ומספר מה כתוב בגמרא, חיממתי אותם. איך שנכנסו, עכשיו הרב הזה לא מבין מה קורה, הוא לא יודע מילה באנגלית, אפילו להגיד טנקי הוא לא יודע, הוא גדל חרדי כל החיים, הוא לא למד אנגלית, הוא עומד לידי, ואני אומר להם באנגלית, רבותיי, יש כאן מקרה חירום, כך וכך המקרה, מצווה להציל את הכולל, אנחנו לא נותנים לכולל הזה להיסגר, מי רוצה לעזור פה לרב? עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, מכל העדות, מי הם העדה הכי לארג'ים שיש. העדה הכי נדיבים שיש. יש נדיבים וקמצנים בכל העדות, חוץ מעדה אחת. יש עדה אחת, שם אין אף אחד קמצן. כולם ייתנו לך את הלב שלהם על המגש. מי הם? גרוזינים. אין כמו הגרוזינים בעולם. לא יכול להיות בחיים שתמצא גרוזיני קמצן. אין כזה דבר. תבוא אליו, לא, אתה לא מכיר אותו, תגיד לו, יש לי בעיה, אני צריך $5,000, אין שום בעיה, ביז'ו, תבוא, ישר, פותח, מה אתה צריך, מתקשר לחברים, בואו לעזור.
זה עם מיוחד. בקיצור, היו לי שם כמה גרוזינים בדרשה. ישר אחד אומר, 4,000. תשמעו טוב, הרב הזה לא יודע, הוא לא יודע מה הולך. אומר, הגרוזין נראה שאף אחד לא מדבר, אומר, 4,000 בשביל אחותי ובעלה. לכבוד אחותי ובעלה. עוד פעם אף אחד לא מדבר, אומר, 4,000 for my parents. כבר נהיה 12,000 דולר. כל זה זה בחצי דקה, כן? עכשיו יושב לידו גרוזיני אחר, החבר שלו כבר הרביץ 3 פעמים, אומר, 4,000 for me and my wife. קפצו כמה פרסים, בוחרים, 1,000, 1,800, 300, 500, 60 שניות, 20,000 דולר. אני אומר לו לרב, הוא לא מבין מה הם דיברו. אני אומר לו, מזל טוב, כבוד הרב, אספת את כל ה-20,000 דולר. הוא מסתכל עליי, אומר לי, מה? אני אומר לו, כן. הוא אומר לי, איך זה ייתכן? אני אומר לו, הנה, היה עשייתא דשמיא. 60 שניות, שבועיים הולך, שבועיים, he knocks on people's door, he didn't collect the money for the ticket. בסוף התחברנו, הזמנתי אותו אליי לשבת, למדנו גמרא כל השבת, יהודי יקר. עכשיו אמרתי שהלכו כל אלה הביתה בלילה, מי יודע אם הם נרדמו, זה היה לפני 20 שנה, 4,000 אז זה היה כמו 10,000 של היום, עם האינפלציה. אמרתי עכשיו הברזל היה חם בגלל שאני הרגתי להם את היצר הרע של הקמצנות, אבל שעתיים אחרי שהם הלכו הביתה, חזר היצר הרע. מה עשית מטומטם, אדון שבילי? נתת 12,000 דולר ואתה משוגע? ככה זה החיים. ברגע שאתה לומד, אין לך יצר הרע. רק אתה סוגר את הגמרא, יוצא לרחוב, מתחיל. בוא תראה מה יש, בוא תראה. רואים את הבחורים בין הזמנים בישיבות, חופשה של פסח, חופשה לפני אלול מתשעה באב, איזה נפילה דרסטית יש לאלה שחוזרים הביתה. חוזר לבת ים, חוזר לחולון, חוזר לקינגס הייווי, חוזר לוואלי, חוזר כל אחד איפה שהוא גר. ברגע שסגרו את הישיבה, שבועיים, שלוש, אתה רואה הבחורים שכבר היו במדרגה גבוהה מאוד של קדושה, 80% צונחים תוך שבוע. למה? אין מה לעשות. ככה השם עשה את העולם. מי שמתנתק מהתורה, מיד נופל. תדעו לכם את הכלל הזה. לכן, כמו שאנחנו לעולם לא שוכחים לאכול, ככה חייבים כל יום לא לשכוח אפילו יום אחד בלי ללמוד תורה. גם הנשים, דרך אגב, נשים. נשים, דרך אגב, זה אותו דבר. גם נשים צריכות לשמוע תורה, צריכים לשמוע דרשות, צריכות לשמוע על צניעות, להתחזק, על שמירת שבת. זה חשוב מאוד. נחזור לעניין שלנו, רבותיי. בקיצור, אנחנו עכשיו בימים קשים מאוד, כמו שאתם רואים, וזה הקדוש ברוך הוא בא אלינו בדרישה שאנחנו לא מתחזקים ביראת שמיים. אני רוצה לקרוא לכם קטע, מעשה שהיה עם דוד המלך. דוד המלך, זה אחד האנשים הכי חשובים שחיו בעולם, בטאפ 10, שאי פעם חיו פה. תראו מה זה תהילים, תקראו תהילים, תראו מי זה דוד המלך. דוד המלך היה לו משהו מאוד דומה למה שקורה לנו עכשיו. תשמעו טוב, זה מופיע בספר שמואל א', פרק ל'. דוד המלך, ויהי בבוא דוד ואנשיו צקלג, אם אפשר להוציא את התינוק, תודה. ספר שמואל א', פרק ל', כתוב, ויהי בבוא דוד ואנשיו צקלג ביום השלישי. דוד והאנשים שלו הלכו למקום שנקרא צקלג ביום השלישי. מה קרה בזמן שהם לא היו במחנה? מי פלש על המחנה? העמלקים. עמלק. עמלק פלש על המחנה. והעמלקי פשטו אל נגב ואל צקלג. ויקו את צקלג וישרפו אותה באש. שרפו את כל העיר שלהם, של היהודים. וישבו את הנשים אשר בה. תפסו את כל הנשים שהיו שם. מקטון ועד גדול. שומעים? שבו את כולם, תפסו אותם בשבי. לא המיתו איש. אף אחד הם לא הרגו. לא כמו אלה הנאצים שרצחו והרגו.
הם רק תפסו אותם שבויים ולקחו אותם לעיר שלהם. ושרפו את כל העיר. ויבוא דוד ואנשיו אל העיר, והנה שרופה באש. בא דוד המלך, מסכן, חשכו עיניו. חטפו לו את הנשים, את הילדים, את כל היהודים שהיו בעיר. ויבוא דוד ואנשיו אל העיר, והנה שרופה באש. ונשיהם ובניהם ובנותיהם נשבו. לקחו לך את כל המשפחה, את כל השכנים, חברים, אנשים, כולם בשבי. וישא דוד והעם אשר איתו את קולם ויפקו. מה עשו? כולם התחילו לפקות, כל הגברים. חטפו להם את הנשים, את הילדים, יש דבר יותר גרוע מזה, ועוד מי? המלאקים. זה העם שהקדוש ברוך הוא אמר, מצווה למחוק אותם מעל פני האדמה, מחו תמחה את זכר המלאק. זה העם הכי אכזר שיש. אומר, התחילו כולם לפקות. עד אשר אין בהם כוח לפקות. מרוב שהם בחו, לא נשאר להם כוח לנשום כבר. ושתי נשי דוד נשבו, אחינועם הישראלית ואביגיל. אביגיל, זה אחת הנשים של דוד, היא גם כן נכנסה לשבי, וגם עם אחינועם, שניהם נשבו. ותצר לדוד מאוד, כי אמרו העם לסוקלו, העם, מאשימים עכשיו את דוד. מה זה פה? איזה מין מנהיג אתה? לא השארת פה חיילים, לא השארת שומרים. זה רשלנות שלך. בגללך יהרגו לנו את כל המשפחות. מה רוצים לעשות? רוצים להרוג את דוד. רוצים להרוג את דוד. אנשים מתלוננים, הכל באשמתך. כן? כי אמרו העם לסוקלו, כי מרה נפש כל העם איש על בניו ועל בנותיו. אי אפשר לשפוט אדם בשעת צערו, חז"ל אומרים. שאדם הוא בשעת צער, הוא זורק דברים לא במקום. אחרי זה הוא מצטער על זה. בזמן צער הוא יכול להגיד כל מיני מילים. אם אתה תשפוט אותו על מה שהוא אמר לך בזמן שהוא היה באיזה טרגדיה, זה לא פייר. כי אחרי שבוע שהוא נרגע, הוא כבר מצטער. הגמרא אומרת שרבי שמעון בר יוחאי שמע שיש איזה אחד חולה, שמו אותו בבית חולים, והרופא הזה היה לו בעיות בבטן, כל מיני דברים, והוא סובל איסורי מוות. הגיע רבי שמעון בר יוחאי לבקר אותו, ומה אומר החולה לרבי שמעון בר יוחאי? אני מאחל לך שיהיה לך מה שיש לי, הוא אומר לרב. אז רבי שמעון בר יוחאי אמר, מגיע לי, קיבלתי עונש משמיים על זה שביטלתי תורה. שאני מתעסק בדברים בטלים. שואלים המפרשים, מה זה דברים בטלים? הלכת לבקר חולה? זה מצווה לבקר חולה בבית חולים. מצווה שבאים לבית חולים, זה לא חשוב עכשיו להביא שוקולד, פרחים, בונבוניירה, לא יודע מה. זה החלק הפחות חשוב. קודם כל שבאים לחולה אסור לשבת, ידעתם את זה? כי הקדוש ברוך הוא נמצא בחדר. עכשיו אם יש ספר תורה יוצא מהארון, מישהו יישב, כולם עומדים, נכון? אז השכינה נמצאת בחדר עם החולה. כל מי שחולה, הקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו, סועד אותו על מיטת חוליו. ואיפה הקדוש ברוך הוא נמצא? מעל הראש שלו, של החולה. זאת אומרת, אתה צריך להיות בצד השני, ואתה צריך לעמוד. אם אתה השם פה ואתה יושב, ומה צריך לעשות? כתוב בהלכה, רמב״ם כותב, נכנס, מדבר עם החולה, מנחם אותו, מתפלל עליו, והולך לו. השואלים, מילא, בא לבקר את החולה, מבינים. עומד שם ולא יושב, מבינים. מתפלל על החולה, מבינים. אבל למה הרמב״ם צריך להגיד והולך? מה אתה רוצה, שיגור שם בבית חולים? הוא חייב בסוף ללכת. אומרים המפרשים שגם לדעת מתי ללכת זה מצווה. לפעמים אתה עושה לחולה חור בראש. אין לו עכשיו ראש בשבילך, הוא רוצה לנוח, הוא נתנו לו כדורים, זה, מה אתה עכשיו נשאר שם 3 שעות? אתה בא, ניחמת אותו, נתת לו דברי חיזוק, קראת עליו קצת תהילים, אתה מסתובב והולך. לפעמים צריך לדעת, לא להיות נודניק. טוב, בקיצור, רבותיי, רבי שמעון בר יוחאי אמר, עזבתי את התורה בשביל דברים בטלים. בשביל אדם שלא לומד תורה, ללכת לבקר חולה, זה מצווה גדולה מאוד, רווח גדול. אבל אדם שעכשיו לומד תורה, שעה של לימוד תורה, כמה מצוות זה? מי יודע?
שעה אחת של לימוד תורה, כמה מצוות אתה מרוויח? לא תאמינו שאני אגיד לכם. 60,000 מצוות. החפץ חיים, זכר צדיק וקדוש לברכה לפני 100 שנה, עשה חשבון. כמה מילים בן אדם שמדבר לשון הקודש, כמה מילים הוא יכול להגיד בדקה? 200 מילים. מילה ממוצעת, 5 אותיות. יש מילים של 7, יש מילים של 3, 5 אותיות. כל אות שיוצא לך מהפה, זה מצווה מהתורה. כמו שהנחת תפילין. עכשיו אמרת מילה של 4 אותיות, כאילו הנחת תפילין 4 פעמים. שהם לא מבינים מה זה לימוד תורה. כל אות, לא כל מילה, כל אות. עכשיו, אם אתה אומר 200 אותיות בדקה, זה... עשינו חשבון, אתה אומר 1,000 אותיות בדקה, 200 מילים כפול 5 אותיות, זה 1,000 אותיות בדקה. זה 1,000 מצוות בדקה. כמה זה בשעה? 60,000 מצוות. בחור ישיבה שיושב לומד 10 שעות ביום, 600,000 מצוות ביום. עכשיו, אם אתה סוגר את הגמרא והולך לבקר חולה בבית חולים, זה לא כמו היום, אתה תוך רבע שעה מגיע עם האוטו. אז בזמן רבי עקיבא צריך לשבת על החמור, עד שהחמור יגיע זה מינימום 3 שעות. ועד שיחזור זה עוד 3 שעות. ועד שיבקר את החולה זה גם עוד איזה חצי שעה. הלך לו כל היום. שהגיע לשם רבי עקיבא, הקדוש ברוך הוא שיגע את החולה, הכניס לו איזה שיגעון בראש, החולה התחיל לקלל את הרב. במקום להגיד לו, כבוד הרב, מה זכיתי שגדול הדור בא אליי לבקר אותי, אני מתבייש, בזבזתי לרב את הזמן, מה אומר לו? אני מאחל לך שתקבל את מה שיש לי. רבי שמעון בר יוחאי אמר, זה מגיע לי, שביטלתי תורה. זאת אומרת, במדרגה שלי, הפסדתי יותר ממה שהרווחתי. למה? לימוד תורה כנגד כולם. אין כמו לימוד תורה. כתוב, גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. יש כאלה אנשים מתנדבים להצלה. מצווה גדולה, נכון? מי יבוא? בן אדם יש לו עכשיו צרה, הוא מתקשר להצלה. מצוין. אבל מי שמתנדב להצלה, זה אדם רגיל. אדם שהוא תלמיד, כל היום יושב ולומד תורה, מה אתה צריך להיות בהצלה? עכשיו תקבל קריאה, אתה צריך לסגור את הגמרא, לרוץ, לבזבז שעתיים מהזמן. עשית מצווה אחת, הפסדת 120,000 מצוות. חסר אנשים שהתנדבו להצלה, כל מיני אנשי עסקים שעובדים, יסגרו את העבודה וילכו להציל חיים. אבל מי שלומד תורה הוא מציל הרבה יותר חיים. זה מה שאנשים לא מבינים. חזוני שאומר, יש את הדרשנים שיודעים להחזיר בתשובה. יודעים לתת דרשות, אנשים שומעים, מתחזקים, חוזרים בתשובה. לא כל דרשן יודע את זה. יש דרשנים, יודעים הרבה תורה. יודעים ללמד גמרא, יודעים ללמד הלכה, יודעים ללמד פרשת השבוע, אבל לא יודעים להחזיר בתשובה. לא יודעים, זה לא המקצוע שלהם. יש דרשנים, לא יודעים הרבה תורה, אבל יודעים להחזיר בתשובה. יודעים תורה, אבל יש להם את החוש לתפוס את החילוני, לאט לאט לתת לו חומר למחשבה, עד שהוא מתחיל לשמור מצוות. ויש כאלה שזה גם זה וגם זה. גם יודעים את כל התורה, וגם יודעים להחזיר בתשובה. כל אדם... והיכולת והכישרון שלו. אבל צריך לדעת, כל דבר זה לפי הרווח וההפסד. אומר החזון איש, אנשים חושבים שאלה שיודעים לדבר ולהחזיר בתשובה, הם היחידים שמחזירים בתשובה, וזה לא נכון. אלה שיושבים בישיבות ועמלים בתורה, בזכותם עם ישראל מקבל זכויות לשמוע את האמת. כדי לשמוע את האמת של הקדוש ברוך הוא צריך זכות. לא כל אדם זוכה לזה. לא כל אדם זוכה לזה. הרבה פעמים אומרים לאדם, יש שיעור תורה ויש מסיבה. לאן הוא הולך? למסיבה. על כל 100, אולי 10 יבואו לשיעור, 90 ילכו למסיבה. למה אתה הולך למסיבה? מסיבה, סושי, אוכל, מוזיקה, חברים. מה השיעור תורה? מה לא עובד לשיעור תורה? לא כל אדם זוכה לבוא לשיעור תורה. ודרך אגב, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אדם שבא עכשיו לשיעור, הנה, אתם באתם כאן הלילה, לוס אנג'לס, HDC, הרב לוי, השם ישמרהו ויחייהו, כבר כל כך הרבה שנים עושה בשביל הקהילה פה.
אז באתם היום באופן כללי, יכולתם לראות את זה עכשיו בווידאו, נכון? לא הייתם חייבים לבוא. יש הרבה עכשיו יראו את זה היום, מחר בווידאו. אבל האם, אני אשאל אתכם שאלה, בן אדם שראה עכשיו שעה דרשה פה לייב, בא לכאן, לבית הכנסת פה, ובן אדם שראה את זה בבית, בשידור ישיר, במחשב, על המסך, האם זה אותו מצווה או לא? מה אתם אומרים? זה אותו מצווה או לא? תגיד, דיברת שעה? כן. מה ההבדל ביני לבין זה שישב שם? הוא שמע שעה דברי תורה, אני שמעתי שעה דברי תורה במסך שלי בסלון. אז זה הרבה לא יודעים. זה הרבה, אפילו הרבנים לא תמיד אומרים את זה, אם בכלל. אני אלמד אתכם טריק, כמו בביזנס צריך לדעת להשקיע בחיים. לפעמים אתה משקיע הרבה אנרגיה ולא מרוויח הרבה. לפעמים אתה משקיע קצת אנרגיה ומרוויח הרבה. כולם רוצים לעבוד כמה שפחות ולהרוויח כמה שיותר. אז בואו נלמד אתכם טריק. אם בן אדם ישב בבית ושמע שעה דברי תורה, כמה מצוות הוא הרוויח? 60,000, נכון? אמרנו 60,000 מאותיות בשעה, הוא שמע את הדרשה בבית, בשידור ישיר, הרגע הרוויח 60,000. כל מי שיושב פה גם כן הרוויח 60,000, אבל לא. אני אסביר לכם. עכשיו, אם הדרשן היה מגיע ואף אחד לא היה בא, כולם היו אומרים, נראה את זה במחשב, נראה את זה בטלוויזיה. בשביל מה אני צריך לתרוח, לנסוע עד לשם? אני אראה את זה לייב. הדרשן היה מגיע, אף אחד לא בא. מה היה קורה? היה הולך, לא הייתה דרשה. אז בזכות מי נהייתה דרשה? בזכות כל אחד שהגיע. אז הוא נהפך לשותף ביצירת הדרשה. הגמרא במסכת בבא בתרא אומרת, גדול המעשה יותר מן העושה. מי שגורם ליהודים אחרים לעשות דבר טוב, מצווה, ללמוד תורה, מי שגורם ליהודים אחרים לעשות, הם מקבלים שכר מלא על המצווה, והוא מקבל יותר מהם. זאת אומרת, בגלל שבאו אנשים הלילה, נהייתה דרשה. מי עכשיו עד שנה הבאה, יראו את הדרשה הזאת עשרות אלפי אנשים. עשרות אלפי שעות של לימוד תורה. כל בן אדם שיראה את הדרשה הזאת, לא רק אני מרוויח על זה, לא רק בעל המקום פה מרוויח, כל מי שישתתף מרוויח מכל מי שיצפה בדרשה הזאת. אבל כשהוא רואה את זה בבית, הוא לא מרוויח כלום, חוץ ממה שהוא ראה, זהו. הוא לא מקבל זכויות על מי שיראה אחר כך. זאת אומרת, פה יש residual income. אתה בא שעה לדרשה, הדרשה הזאת תהיה מופצת על דיסקים, אני יודע מה, באפליקציות, בכל מיני קבוצות, אנשים חותכים קטעים, כל מה שיצא מפה הלילה לעולם, יש לכם בזה רווח. איזה יופי. עכשיו אני, לפעמים שאני מדבר בקווינס, יש אנשים שגרים מעבר לכביש. לא תגידו עכשיו זה לוס אנג'לס גודל של שלוש פעמים ישראל. הם גרים ממול. אומר לי, כבוד הרב, הדרשה של שום הייתה ממש טובה. מה, אני לא ראיתי אותך, לא היית, לא, ראיתי אותך לייב. מעבר לכביש הוא גר. אמרתי לו, מה, קשה לך לחצות את הכביש, לשבת בבית כנסת? בשביל מה, כבוד הרב? אני רואה את זה בלייב, מה? שב לי בחדר, ככה, על הקרית. נהנה, אז אני אמרתי לו, את החשבון הזה, מה זה הוא התאכזב? אומר, מה, הייתי צריך לדעת את זה קודם. אם הייתי יודע שאתה מקבל על כל מה שיהיה מזכות הדרשה, הייתי בא לכל הדרשות. זה נקרא גדול המעשה יותר מן העושה. אני אתן לכם דוגמה. הגברת הנחמדה הזאת פה, לפני, אני יודע מה, כמה שנים עבר מאז אני דיברתי לפני בערך 10 שנים, יותר אולי אפילו, בבית כנסת נצח, בבברלי. מחר בלילה יש לי שם דרשה באנגלית, בשעה 8. באתי לשם, היו 600, זה נקרא יוט מניין, יוט מניין. אמרו לי, you speak to the יוט מניין. היה שם 600 בחורים, ואני חושב גם היה בחורות, פרסים, בין גיל 20 לגיל 30 בערך. 600 איש היה. זה היוט מניין, בית כנסת ענק. בסוף הדרשה, באים אליי שני בחורים לדבר איתי. שני בחורים. מי הם? שני הבנים שלה. מי הם שני הבנים שלה? הדי-ג'יי הכי מפורסמים פה בלוס אנג'לס. עושים מסיבות, חילונים, דיסקו, אני יודע מה.
כמה זמן יצא לי לדבר עם הבנים שלה? 40 דקות. 40 דקות דיברתי עם שניהם. הסברתי להם מה זה להיות מחטיא רבים. שאתה עכשיו הולך ועושה מסיבות, בחורים, בחורות, מוזיקה של גויים, באים, נוגעים אחד בשני, עושים עבירות, הכל הולך לכם לחשבון. עכשיו, בדרך כלל שמדברים עם בן אדם, רוב האנשים בעולם אינם אנשי אמת. אינם. הם עושים הכל כדי להתחמק מהמחויבויות שיש להם. תירוצים, סיפורים, כל מיני דברים. אלה, אין הרבה כאלה. במקום, בשיא ההצלחה שלהם, פופולריים פה בלוס אנג'לס, אמרו לי, מה, לא ידענו שזה כזה חמור. מסתכלים אחד על השני, אומר, אחי, אי אפשר יותר לעשות מסיבות לחילונים. אי אפשר. אמרתי להם, אל תדאגו, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעזור, ואתם תעשו עוד מסיבות לחרדים. תסמכו חתן וקלה, וככה נהיה. שניהם צדיקים, שניהם נשואים, שניהם לומדים תורה כל היום בארץ הקודש, שניהם ילדים, אנשים צדיקים, 100% אמת. עכשיו, תשמעו טוב, אחד מהם, היותר מבוגר, יום אחד אומר לי, תשמע, אני באיזה בעיה. מה הבעיה? אומר לי, זה עורך דין אחד, דתילוני, מודרני, מזויף, דתי מזויף. אומר לי, הוא סגר איתי על מסיבה, בר מצווה. ואני חזרתי בתשובה, אני כבר בחור ישיבה. מה אני עכשיו אלך לעשות בר מצווה במנהטן? מי יודע מה הולך להיות שם? אין גם מחיצה, זה סתם, שמים כיפה על הראש לקישוט. זה כמו ההוא בנט, שם כיפה על הראש. איזה קשר יש בינו לבין הדת? זירו. העיקר שם כיפה על הראש. בקיצור, אומר לי הבן שלה, אומר לי, תשמע, מה אני אעשה? אמרתי לו, תגיד לעורך דין הזה שאתה מצטער, חזרת בתשובה, אתה לא יכול להיות דיג'י במסיבות לא צנועות. הוא מתקשר אליו, מדבר עם העורך דין, מה העורך דין הזה אומר לו? אומר לו, אני אתבע אותך. אני אתבע אותך. אמרתי לו, תגיד, אתה ממי מפחד יותר, ממנו או מהשם? מה שתגיד, אני הולך איתך. אם תגיד שאתה מפחד ממנו, בסדר, אני לא אומר לך מה לעשות. אבל אם אתה מפחד יותר מהשם, אז אל תפחד ממנו. אומר לי, בטח מהשם. אמרתי לו, אז תגיד לו, מה אתה מפחד? תגיד לו, אני אהפך העולם, אני לא אחזור לעשות ריקודים מעורבים בין גברים לנשים. אתה תעשה מה שאתה רוצה. אמרתי לו, תן לי את הטלפון שלו, אני אדבר איתו. התקשרתי לעורך דין הזה, צעקתי עליו, אמרתי לו, אתה לא מתבייש? אמרתי לו, אתה לא מתבייש? אתה רוצה להוציא את הבחור מהישיבה שיעשה מסיבה עם בחורים ובחורות? לא, אנחנו דתיים! מה אתה זה? אמרתי לו, עזוב אותך מדתיים כמותכם. זה לא האמת. בקיצור, עזב אותו. עכשיו אני אומר לכם, אותו דבר היה לי די-ג'יי הכי גדול בניו יורק. הוא בכלל, כל לילה 6,000 איש באים לדיסקוטק במנהטן. מטיסים אותו במטוסים פרטיים, מיאמי, פורטו ריקו, לס וגאס, הולך, עושה מסיבה, בחור בן 20, כבר מיליונר, מרוויח $2,000 בלילה לפני 20 ומשהו שנה. אחד אומר לי, תשמע, אתה חייב להציל את הדי-ג'יי הזה. הוא גורם נזק עצום פה לכל היהודים והיהודיות. אתה יודע מה זה דיסקוטק במנהטן? מלא עבירות כל לילה, המיליונים של עבירות יוצא מפה. אמרתי, טוב, תביא אותו, נראה מה נעשה. התחלתי לדבר איתו, לשכנע אותו, להפסיק להיות די-ג'יי. זה לא פשוט. בן אדם, איך אומרים, מפורסם בכל ניו יורק, והוא לא דתי, ובחורות, וכל ה... ומה זה, הוא מפורסם, ועושים לו כבוד. לאט לאט שכנעתי אותו להפסיק להיות די-ג'יי, הבאתי אותו לישיבה במונסי. עכשיו, זה בחור, הוא גדל אמריקאי, הוא לא יודע עברית. הוא יושב אצלנו בישיבה, אומר לי, הרב, מה אני אעשה איתו? הוא לא יודע מה, אני עכשיו אלמד אותו לקרוא עברית? הוא צריך ללמוד א' ב'. אמרתי לרב, כל יום שהוא יושב פה, זה נס, תשאיר אותו פה. כל יום שהוא פה, יש פחות מיליוני עבירות בעולם. בקיצור, אחרי איזה כמה זמן, בא אליי הבחור, אומר לי, תשמע, אבא שלי עצבני, הוא רוצה לבוא לפה לעשות בלגן בישיבה. מה אני אומר לו? הוא אומר, הוא משתגע שאני לא די-ג'יי. הוא היה תרנגול שמטיל הרבה ביצים של זהב, כן? פתאום הלך התרנגול, אין יותר ביצים של זהב. אמרתי לו, תגיד לאבא שלך שאנחנו נעשה שיעור אצלו בבית. תזמין את כל החברים ונעשה אצל אבא שלך שיעור בבית. הוא אומר לי, אתה תבוא? אני אומר, כן. באנו לשם בברוקלין. זה היה השיעור.
הכי ארוך בהיסטוריה של עם ישראל. לא היה כזה שיעור ארוך. לא, 100%. צריך להכניס את זה בספר השיאים של גינס. התחלתי 8 בערב, 7:30 בבוקר סיימתי את הדרשה. 12 שעות דיברתי שם, רצוף בלי דקה הפסקה. לא, זה לא, זה 100% אמת. התחיל בדיוק ב8, היו שם 50 איש, ו25 מהם לא היה להם כיסא לשבת, זה דירה, זה אפרטמנט. ישבו ונשענו על הקיר, ישבו על הרצפה מעץ, נשענו על הקיר, עד 7:30 בבוקר, אחד לא קם, אחד לא הלך. זה כל זה בשביל שהדי-ג'יי, שהאבא שלו ירד ממנו. בקיצור, רבותיי, יצאתי, היה שמש, מי שמכיר את ברוקלין, יצאתי לאושן פארקווי, אני צריך עכשיו לנסוע למונסי, צריך להיכנס לטראפיק של מנהטן, במפר טו במפר, אני אומר, וואו, נהיה אור יום. אבל מה, כל מי שהיה שם חזר בתשובה. כל האנשים, היה שם סוחרי סמים, סוחרי מכוניות, כל מיני ישראלים, מה זה, מה הלך שם עד הבוקר, ובאמצע הדרשה הזאת, אבא שלו כמעט הרג אותי. תפס סכין, רצה להרוג אותי. למה? ראיתי שהוא לא עוזב אותו. אמרתי לו, תשמע, בינתיים אבא שלו התגרש מאמא שלו, התחתן עם איזה גויה איטלקייה, ואני רואה תמונה שיש לו שתי בנות מהגויה. אני אומר לו, תשמע, אתה יודע, הבנות האלה, הן לא בנות שלך, הוא בן שלך, אבל הן לא. אומר לי, מה זאת אומרת? אני אומר לו, הבא מן הגויה קרוי בנה, זה לא בן שלך. הן לא יהודיות. מה אתה מבלבל את המוח? אמרתי לו, תשמע טוב, אם אחת מהם תתגייר, אתה יכול להתחתן איתה. אומר לי, מה? אומר לי, מה? אמרתי לו, יש לך מזל שחזל אסרו. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, מצידי תתחתן איתה. למה? שאני כותב בתורה שאם יש לך אישה גויה ואתה מביא ממנה ילד, היא לא בת שלך, זה 100% אמת. זה לא אולי כן, אולי לא. אבא מן הגויה, יש לך ילדים מגויה, הם לא יהודים. ילדים חמודים, נחמדים, אבל הם לא יהודים. ההוא שמע ככה, תפס את הסכין, אבל זה מזל, היה שם איזה בריון, תפס אותו ככה, השיב אותו על הספה, שב בשקט! אמרת שאתה באת לשמוע את האמת, השיב אותו ככה, הוא לא דיבר יותר. בקיצור, רבותיי, הבאתי את הג'י-ג'י הזה חזרה לישיבה, אחרי כמה שבועות הוא בא אומר לי, תשמע, אני לא יודע מה אני עושה פה, אני לא מבין כלום, אני לא ישראלי, מה אני אעשה? אמרתי לו, בוא תהיה נהג קאר סרוויס, עוד לא היה אובר אז, תהיה נהג קאר סרוויס, אני אומר לו. הוא אומר לי, נו, אז כמה אני ארוויח בשבוע? $400 בשבוע? אמרתי לו, תשמע, זה רק בינתיים, יום אחד, בעזרת השם, אתה תהיה די-ג'יי, של מסיבות של חרדים. הוא התחיל לצחוק, הוא אומר לי, אני לא מכיר שיר אחד יהודי. כל השירים שאני מכיר זה של הגויים. אמרתי לו, תגיד שאתה התחלת להיות די-ג'יי של גויים. אתה ידעת שירים של גויים? לא, למדת, נכון? גם שירים של יהודים תלמד. הלך להיות נהג מונית. ולא ראיתי אותו יותר, הוא כבר לא בישיבה. חלפה איזה חצי שנה, אומרים לי איזה בחור עומד להתחתן. הולכים לחתונה, אני מגיע לחתונה, אני יושב, אני רואה מרחוק על הבמה, מכירים את הדי-ג'יי ככה עם האוזניות? אמרתי, הדי-ג'יי הזה מוכר לי, בואו נתקרב קרוב. אני מתקרב, את מי אני רואה? 6 חודשים, כבר למד את העבודה. שרודי שמה בערב, כל הבחורי ישיבה וזה, אני בא אליו, אני אומר לו, נו, לא אמרתי לך, אתה תהיה די-ג'יי של חרדים? מי היה מאמין? אמרתי לו, כמה משלמים לך פה הלילה? אומר, $1,500. אמרתי לו, אתה רואה? מה שהיית מרוויח באיסור, עכשיו אתה מרוויח ביתר. משמח חתן וקלה. אותו דבר. זה כל החיים. בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אתה בוחר אם להיות גנב או להיות ישר. אם להיות מחלל שבת או שומר שבת. אם להתלבש בצניעות, בתור אישה, או להתלבש פרוץ. זה הבחירה שלך. מה שתרצי, השם יעזור לך. אבל בסוף, את הכל יביא השם במשפט. אז מה נגמר עם דוד המלך? שכחתם כבר ממנו. מה נגמר עם דוד המלך? דוד המלך רצו כולם להרוג אותו. רוצים להרוג אותו.
דוד התחיל לבכות, בוכה, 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 עוד שנייה סוקלים אותו, עד שלא נשאר לו כוח לבכות. ומה בסוף, רבותיי? אומר ככה, דוד המלך בעצמו הוא הכי הרבה נפגע, כל המשפחה שלו בשבי, כולם, אומר, רוצים עכשיו להרוג אותו, הכל בגללך אומרים לו. מה כתוב? והתחזק דוד בהשם אלוקיו. מה דוד עשה? התחזק באמונה. התחזק באמונה. זה מה שדוד עשה. והתחזק בהשם אלוקיו. חז"ל אומרים, קיבל על עצמו את הדין. האמין בהשם יתברך. התחזק באמונה. אמר, חטאנו, אבינו, טעינו. התחיל להתפלל, לבכות להשם, להתחזק בשמירת מצוות. ומה כתוב בהמשך? וישאל דוד בהשם לאמור, ארדוף אחרי הגדוד הזה, השיגנו? מה לעשות? לצאת למלחמה, לשחרר את השבויים נגד עמלק? ויאמר לו השם, רדוף, לך אחריהם, תרדוף, כי עסק תשיג, והצל תציל. שומעים? דוד, הוא שואל את הקדוש ברוך הוא, לצאת למלחמה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, כן. עכשיו שעשיתם תשובה, אני אציל אתכם. ויצל דוד את כל אשר לקחו עמלק, ואת שתי נשיו הציל דוד, ולא נעדר להם מן הקטון ועד הגדול, ועד בנים ובנות ומשלל, וכל אשר לקחו להם, הכל השיב דוד. דבר כזה, לא, זה לא, בדרך הטבע זה לא יכול להיות. תפסו מאות יהודים, נשים, ילדים, בנים, בנות, לקחו את כל השלל, שרפו להם את כל העיר. מה הסיכוי להחזיר את זה? מיד יצא דוד, אחרי שהתחזקו, יצאו למלחמה, החזירו הכל, וטיפת דם אחת לא נשפחה. למה לנו אין כזו זכות? אנחנו באותו מצב עכשיו. לא מצאנו, רק בחורה אחת הצליחו לחלץ. בחורה אחת הצליחו לחלץ, זהו. כל הצבא, 3 חודשים של קרבות, 150 חיילים נהרגו, טכנולוגיה, מאות שבועים חוקרים אותם יום ולילה להוציא מהם אינפורמציה, לא מצאנו כלום. לא יודעים איפה מפקדי החמאס. לא הגענו עדיין ל-10% מהמפקדים. כלום. כל המפקדים הגדולים לא יודעים איפה הם. ולא מוצאים איפה הבני ערובה. ואת מי הם שחררו בסוף? כמה זקנות שמאלניות מבצלם. אלה שהלכו ללחלך עלינו בכל העולם. את אלה שחררו. כל המסכנים הצעירים, שעוד לא הספיקו אפילו לעשות שום דבר רע בחיים, עדיין תפוסים שם. לא משחררים אותם, גברים צעירים, לא משחררים אותם. מה רואים? אין לנו מספיק סייעתא דשמיא. אין לנו מספיק סיוע משמיים. ולמה זה? למה זה? כי אין לנו, אנחנו ביטחון בהשם. אנחנו בוטחים בביידן, בוטחים בכל מיני, בוטחים בחיל האוויר. זה בעיה, הרבה לא יודעים את זה. שעכשיו שומעים, חיל האוויר הישראלי הפציץ והרג 30 מחבלים. מה כולם אומרים? מגיע להם, יופי. אבל באמת זה הכפירה שלנו. אין כזה דבר, לא חיל אוויר, לא חיל שריון, לא צבא, לא ממשלה, הכל דמיונות. זה יש רק אנחנו והשם. ברגע שאנחנו מתחזקים כולם בקדוש ברוך הוא, הוא כבר יסדר את העניינים. ברגע שלא, אנחנו הולכים מהפח אל הפחת. רואים מה קורה פה. תראו לכם דוגמה מיעקב אבינו. יעקב אבינו, קראנו היום בפרשה, מי שהיה בבית כנסת שמע את זה. יעקב מגיע, עומד לפני פרעה. בן כמה יעקב? 130. יעקב בגיל 130. יעקב הגיע למצרים 17 שנה לפני פטירתו. נפטר גיל 147. אברהם ויצחק נפטרו גיל 175 ויצחק 180. זאת אומרת, יעקב נפטר הרבה יותר צעיר מהם. אבל יעקב מגיע לפרעה, פרעה שואל אותו, תגיד אדוני, בן כמה אתה? למה? מסביר רש"י, מכיוון שהוא נראה מאוד זקן לגילו. זאת אומרת, הוא נראה, הוא בן 130, הוא נראה כמו בן 200. אז פרעה היה סקרן, מה?
בן כמה האיש הזה? אומר לו, בן כמה אתה? אומר לו, אני בן 130 שנות חיי, בן 130, וחיי היו מאוד רעים, עברתי חיים קשים מאוד. זאת אומרת, יעקב בוכה לפרעה הרשע על החיים שהיו לו, והקדוש ברוך הוא הקפיד עליו. לא מספיק הצדיקים שמחכה להם עולם הנצח במדרגה הכי גבוהה לנצח נצחים, יש להם איסורים בעולם הזה, מתלוננים, והקדוש ברוך הוא, יש דבר שהוא מאוד לא אוהב, זה מתלוננים. הרבה פעמים עם ישראל התלונן, חטפנו בראש. הקדוש ברוך הוא לא אוהב מתלוננים. שואלים אותך, מה המצב? ברוך השם, הכל טוב. לא כמו בארץ שאומרים, יהיה טוב. יהיה טוב זה כפירה. צריך להגיד, ברוך השם, משתבח שמו, הכל טוב. לא, אין כזה דבר, גם זה כפירה. עכשיו כבר הכל הכי טוב. מה יהיה, זה לא ענייננו. עכשיו הכל טוב, מחר הכל טוב, מחרותיים הכל טוב. למה זה כפירה? כי הרי חז"ל אומרים בגמרא, כל מן דעביד רחמנא לטב עביד. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, עושה לטובתנו. עכשיו אנחנו נהרגים, זה לטובתנו. מתים לנו צעירים, זה לטובתנו. אנחנו עכשיו, איך אנחנו? לא, אנחנו לא מבינים את התמונה, לא רואים את כל התמונה. אבל אם הגמרא אומרת לך שמה שעכשיו קרה זה הכי טוב שיכול היה להיות, כי בלי זה זה היה הרבה יותר גרוע, אז זה אנחנו לא מבינים, כי אנחנו אומרים, מה יכול להיות יותר גרוע כבר? יכלו להיות 200,000 מתים. מה היית עושה? הרי באו לך 3,000 אנשים עם נשק אוטומטי, רימונים, RPG, יכלו להפיל בניינים, יכלו לעשות דברים, יכלו לשרוף מקומות, יכלו לעשות הרבה יותר גרוע. בסופו של דבר, 3,000 מחבלים שהתאמנו שנה, יורים, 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 בסוף כמה הרגו? 1,200. זה יכול להיות מינימום 50,000 בקלות. כל אחד היה הורג 30, 40, 50 בקלות. 3,000 מחבלים. אבל בסופו של דבר יוצא שכמה כל אחד הרג? כל 3 מחבלים הרגו יהודי אחד. זה לא נס, תגידו אתם. תחשבו, יש לך מסיבה עם 3,000 איש. עכשיו תביא 3 מחבלים עם נשק אוטומטי. לפי ההיגיון, על המקום 500-600 מתים. על המקום, עם רימונים וזה. רק מ3, עזוב 3,000. אז באמת היה פה נס גדול. ואומרים שאם לא היה פורץ את המלחמה הזאת, הכינו לנו משהו הרבה יותר גרוע. 30 שנה הם חופרים, מנהרות, דברים נוראים, והממשלה יושנים, כולם ככה בשעננות. מה היה? מחר, מחרותיים, הם גם היו משיגים איזה מזוודה של אטום, היו זורקים את זה עלינו. אלה משוגעים, אלה בשביל להרוג יהודים מוכנים גם להרוג את עצמם. ראיתם, אפילו ערבים הם הרגו. אמרו לזה ערבי, תגיד פסוק מהקוראן. הוא התחיל להתבלבל, והוא היה דתי, אשתו עם כיסוי ראש. כיסוי ראש טוטלי. הוא התחיל להתבלבל, ירו בו, הרגו את אשתו. גם הרגו איזה 15 בדואים. מדברים איתם ערבית, הם הורגים אותם. זאת אומרת, רואים רבותיי, כל כדור יש לו כתובת, לא יעזור כלום. זה, כל זה לצערנו הרב, נכתב בראש השנה. וזה אמרתי לכם, זה אחרי שהסנגור ניסה לסנגר ולהגיד כמה תורה יש וכמה צדקה נותנים וכמה קוראים תהילים וכמה נשים דתיות בחום הזה מתלבשות צנוע. וכל מה שהוא יכל להגיד לא עזר כדי לבטל את הגזרה הזאת. צריכים לדעת את זה, רבותיי. בקיצור, רבותיי, יעקב מתלונן לפרעה, והקדוש ברוך הוא מקפיד על יעקב, למה הוא מתלונן. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אתם מכירים מישהו בהיסטוריה של העולם שהיה לו חיים יותר קשים משל יעקב אבינו? דוד המלך לא היה לו חיים יותר קשים משל יעקב. בואו רגע נתאר לכם מה קרה ליעקב. קודם כל, אנסו לו בת. יש לך בת דתייה, יצא עכשיו מבית יעקב, תופס אותה איזה ערבי, לוקח אותה, עושה לה את הדברים הכי נוראים שיכולים להיות. אם היו שואלים אבא, מה אתה מעדיף, שיהרגו את הבת שלך או שיעשו לה את זה? רוב האבות שיש להם שכל, היו אומרים, מעדיף שהיו יורים בה, מאשר חוטפים אותה ועושים לה את כל זה. אז קודם כל, החיים של הבן אדם על המקום נהרסים. לקחו לו בת, עשו לו מה שעשו. טוב. לוקחים לו את הבן הכי אהוב עליו, בן שהוא לומד איתו כל יום תורה, פתאום באים, אומרים לו, תראה, החיה רעה אכלה את הבן שלך.
יש טרגדיה יותר גדולה מזאת? כבר לא יכול לתפקד יותר. זהו, הבן הכי אהוב שלך, אהבת חייו, עבד בשבילה 7 שנים, בעצם 14 שנה הוא עבד. 14 שנה הוא עבד בשביל רחל, עוד לא עניין אותו לאה. 14 שנה הוא עבד כמו עבד, טיפל בצון של לבן הרמאי, שרימה אותו מהבוקר עד הלילה, וניצל אותו, ובחום הזה של הארץ, לטפל בכבשים, לקחת אותם לשתות, להרים אותם, לגזוז אותם, עבודה לא קלה. יעקב עבד 14 שנה בשביל רחל, הנה מה, רחל גיל 36 נפטרת. רחל נפטרת בלידת בנימין. תראו כמה טרגדיות, אהבת חייו מתה לא צעירה. וגם זה בגלל משפט שיצא לו מהפה. הוא אומר ללבן, לבן חיפש את הטרפים, רחל גנבה לו את הפסל שלו המטומטם הזה. הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, אומר, אני מזהיר אותך לא, לא, לא להגיד ליעקב שום דבר, לא טוב ולא רע. מה הוא עושה? אחרי שהוא דיבר עם הקדוש ברוך הוא, בא, למה גנבתם לי את הבודה שלי? תגיד, אתה מטומטם, הקדוש ברוך הוא הרגע דיבר איתך, אומר לך, אני מזהיר אותך לא לדבר עם יעקב. איך לא חזרת בתשובה? תראו כמה קשה לשנות הרגלים. קשה לשנות הרגלים. מה מעניין אותו? איזה פסלון שגנבו לו. הוא בא, יעקב אומר לו, מה, אני גנבתי את האלילים שלך, אתה חושד בי? מי שגנב את זה שימות. מי, רחל לקחה את זה, כדי שאבא שלה לא השתחווה לפסל. מה קרה? בגלל זה היא נפטרה צעירה. תראו איזה דברים. אח שלו רוצה לרצוח אותו. כמה שנים הוא מתחבא מאח שלו? 34 שנים. כל יום הוא חי בפחד, הנה היום עשיו יופיע וישחט אותי. עזב את ההורים שלו, הלך לישיבה 14 שנה, עוד 20 שנה אצל לבן, עד שהגיע עשיו. 34 שנים הוא חי בפחד. אבל באמצע עשיו שלח את הבן שלו אליפז להרוג אותו. מה עשה? לקח לו את כל הרכוש. זאת אומרת, יעקב חטפו לו בת, אנסו אותה. יעקב לקחו לו את הבן הכי אהוב עליו, הוא בראש שלו, הוא מת. אכלה אותו חיה רעה. יעקב, אשתו אהבת חייו, מתה לו צעירה. יעקב, אח שלו, מחפש אותו לרצוח אותו. והנה עכשיו אומרים לו שהוא מגיע בדרך עם 400 שכירי חרב. يعني لو ركوتي وبلا اروق وبلا اروق ات كل המשפחה كنيره ما مش لما صخر 400 ايش بشويلي استمرت الحايم של יעקב גיהנום עלי אדמות וגם פיתום יש רעב וצריכים לרדת לכל מיני בעיות היה שמה בקיצור אני שואל אתכם אז היה ליעקב סיבה להתלונן או לא הוא היחיד שהיה לו לפחות על מה להתלונן אנחנו מתלוננים על שטויות הפסיד פה, נהיה זה פה, איזה חום היום, שטויות. יעקב היה לו מספיק סיבות להתלונן. ומה, מי הבן אדם הכי אהוב על הקדוש ברוך הוא בעולם? יעקב. מה זה, מה הולך פה? בורא עולם אוהב את יעקב יותר מכל אדם בכדור הארץ. אין מישהו שאוהב אותו יותר. הוא קרא לעם ישראל על שמו. יעקב, הבן אדם הכי אהוב עליי, רק אני מחלה בו מכות כל היום. מכה אחרי מכה. מכאן, בוא נראה כמה דברים אפשר ללמוד מכאן. זה שבן אדם חוטף מכות בחיים, זה לא ראייה שהוא רשע. להפך, לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לו את המכות כדי להגדיל את השכר שלו בעולם הבא. יש כזה דבר שנקרא איסורים של אהבה. מה נקרא, מה פירוש איסורים של אהבה? שאתה, יש לך כל הזמן איסורים, אבל איך אתה יודע אם האיסורים שלך הם בגלל העבירות שלך או בגלל שהשם אוהב אותך? זה יכול להיות גם בגלל זה ויכול להיות גם בגלל זה. השאלה, איך אתה יודע? אז אני אגיד לכם. כתוב בגמרא, אין איסורים בלא אבון. אם יש לך צרות בחיים, עשית עבירות. עבירות מביאות צרות. וזה כלל אחד. כלל שני, שכבר באים המכות, הכל מידה כנגד מידה. אין סתם עונשים רנדום. אין כזה דבר מקרה. הכל לפי אותה עבירה שעשית. צחקת על איזה מישהו שנשברה לו שן,
בעוד 10 שנים תישבר לך שן. אתה רק שכחת כבר שזה בגלל זה. צחקת על איזה ילד שבבית ספר, אחרי 20 שנה צוחקים על הילד שלך בבית ספר. אז גרמת למישהו נזק בעסק, 30 שנה אחרי פתחת עסק, אותו דבר עושים לך. הכל מידה כנגד מידה. אז בכל זאת, מצד שני כתוב, את אשר יאהב השם, יישרו. אז זה קצת סתירה. מי שעושה עבירות, והקדוש ברוך הוא נותן לו מכות, הוא לא כל כך מת עליו, הוא נותן לו סתירות כי מגיע לו. אבל למה יעקב היה צריך לקבל מכות? יעקב לא עשה שום עבירה. איזה עבירה יעקב עשה? יעקב היה צדיק יסוד עולם. אז אומרים לך שהאיסורים של יעקב אבינו זה איסורים של אהבה. איך אנחנו יודעים מה זה איסורים של אהבה? איך אני יודע? עכשיו אני עכשיו חטפתי כאב גב, לא יכול לזוז. איך אני יודע אם זה בגלל עבירות או בגלל שהשם החליט היום לתת לי איסורים של אהבה? דרך אגב, למה הקדוש ברוך הוא נותן איסורים של אהבה? כדי לשלש לך את השכר. אם דוגמה אתה מקבל שכר מסוים, עכשיו שאתה עושה את זה באיסורים, אתה מקבל פי כמה וכמה. אז הרווח שלך גודל פי כמה וכמה, זה הרבה יותר רווח. אז מה אתה מתלונן? אני אתן לכם דוגמה, תבינו. פעם איזה יהודי אחד הלך ביער, ראה אותו איזה גוי אנטישמי. הגוי האנטישמי הוציא מקל, בא ליהודי, התחיל להקות בו. בום, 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 מרביץ לו עם המקל. והיהודי מתנגד, תופס את המקל, והוא מכניס לו סתירות וביתות, חוטף את המקל, מרביץ לו. פתאום למזלו של היהודי, מי הגיע? המלך. המלך היה עסוק בצעיד, ביער, בא עם החיילים, פתאום רואה שאחד מרביץ ליהודי. אומר לו, מה אתה עושה? אומר לו, אדוני המלך, איזה כבוד. מה הכבוד עכשיו? מה אתה מרביץ לו? אומר, מה אכפת לך? הוא יהודי. מה, יהודי? אני המלך פה, ככה אתה עונה לי? אומר לחיילים, תתפסו את הגוי הזה, מהר תביאו אותו למשפט. ותקחו את היהודי הזה שהרופא שלי יטפל בו. מביאים את שניהם לארמון, את הגוי מכניסים למאסר, את היהודי מכניסים לחדר של הרופא, הרופא מטפל בו, שם לו גבס, תחבושות, ניקה לו. אומר ליהודי, אתה תשאר פה, כל יום נטפל בך עד שתבריא. אחרי כמה שבועות היהודי עברי, בינתיים הגוי הזה במאסר, סובל שם. עכשיו עושים משפט. שואל המלך את היהודי, תגיד, כמה מכות נתן לך הגוי? הוא אומר, בערך 100 פעמים הוא נתן לי מכות. בערך, קשה לדעת. הוא שואל את הגוי, תגיד, זה נכון? עכשיו הגוי פחד שקר. הוא אומר, אולי המלך היה שם, ראה את הכל. אמר, בערך 100 מכות קיבלתי. אומר המלך לגוי, על כל מכה שנתת לו, אתה צריך לשלם לו 1,000 רובל, כמו $1,000 היום. יעני $100,000. ויש לך עד מחר בערב לשלם לו את כל הכסף. ואם אתה לא משלם לו עד מחר את כל הכסף, אני תולה אותך במרכז העיר. הגוי אומר, אין בעיה, אדוני המלך, מחר בבוקר כבר יהיה לו את כל הכסף. לך, סע הביתה. אז היהודי מתחיל לבכות, התחיל ככה לבכות. המלך מסתכל עליו, אומר לו, למה אתה בוכה? מה, לא עשיתי משפט צדק? אומר לו, לא, אתה, אדוני המלך, אתה צדיק וישר, ירבו כמותך. אומר לו, אז למה אתה בוכה? הוא אומר, בזמן שהוא הרביץ לי, אני לא חלמתי שעל כל מכה אני ארוויח $1,000. אם הייתי יודע שעל כל מכה אני הולך לקבל $1,000, לא הייתי מתנגד. אתה יודע, אני מנעתי לפחות עוד 100 מכות. עכשיו שאני מבין שעל המכות האלה אתה משלם לי כל כך הרבה, אני מצטער על שקיבלתי רק 100 מכות. הבנתם? זה בעצם כל החיים. כתוב שאיסורים מחפרים על האבונות, ממרקים את האבונות. במיוחד איזה איסורים, מי יודע? על איזה עבירות בתורה חייבים לקבל איסורים כשחוזרים בתשובה. חייבים. אם לא מקבלים איסורים, סימן שהתשובה לא התקבלה. מי יודע מה הם? יש מתוך 613 מצוות בתורה, יש 36 מצוות שהן יוצאות דופן. הן שונות מכל השאר. מה מיוחד בהם? שכתוב עליהם שהעונש זה לא עלינו ולא עליכם, זה קרת לנשמה ונחרטה
הנפש ההיא מישראל, ונחרטה הנפש ההיא מעמיה. למשל, חילול שבת. מחלל שבת, כתוב, ונחרטה הנפש ההיא. הקדוש ברוך הוא קוראת אותו בעולם הבא, אין לו עולם הבא, זהו זה. אחד שעובד עבודה זרה, אחד שהולך עם אישה נשואה, אחד שהוא הומוסקסואל, אחד שאוכל חלב, כל מיני דברים. יש 36 מצוות בתורה שהעונש עליהם הוא קראת. אכילת חמץ בפסח, כל מיני גילויי עריות שכתוב עליהם בתורה. למשל, אדם יש לו חברה, איציק וגילה, שני ישראלים חילונים. כל פעם שהם מקיימים יחסים, זה איסור קראת, גם לו וגם לה. שאדם, בתורה כתוב, ערוות אמך לא תגלה. תורה צריכה להזהיר בן אדם לא לקיים יחסים עם אמא שלו. תראו לאן הגענו. זה נכתב לפני 3,300 שנה, זה כתוב בפרשת אחרי מות. ערוות אמך לא תגלה, ערוות דודתך לא תגלה, ערוות אשת אביך לא תגלה. יש רשימה של עריות. מה זה הריות? שאסורות עליך, אסור לך לקיים יחסים עם האנשים האלה. ושזה מגיע לאשתך, אשתך כדת משה וישראל. אתה חי איתה ביתר, מותר לך לקיים איתה יחסים עם אשתך. אבל היא לא הלכה למקווה. כתוב, אלישע, בנידה תומתה לא תקרב לגלות ערוותה. זאת אומרת, בזמן שהמחזור החודשי, כל עוד זה לא התנקה והיא לא טבלה במקווה, אסור לו לגעת בה. אתם יודעים, פעם היה לי איזה זוג, פעם אמרו לי, אתה היום נותן דרשה בברוקלין, זה היום שני. הדרשה מתחילה משמונה עד עשר. אתה יכול לבוא שעה קודם, ללכת לעצור באיזה תחנת מוניות, לדבר לישראלים שם? יש נהגי מוניות בברוקלין. יש שם ישראלים, צעירים, לא דתיים, חילונים. תבוא, תן להם איזה שעה דרשה. אמרתי, במילא אני בא לברוקלין, אני אעצור בתחנת מוניות. היו שם שבעה נהגים, מחכים לקריאה, יושבים שם במשרד. התחלתי לדבר, אני מדבר איזה שעה, הם כבר שכחו מהקריאות, מהמוניות, נכנסו כבר לשיעור, שכחו מהעבודה. היה שם איזה בחור אחד, נתן אזולאי. נתן. הוא ישר קלטתי עליו שהוא איש אמת. מיד מעניינת אותו האמת. התחלנו לדבר, הוא אומר לי, מה, אתה הולך לתת עוד דרשה עכשיו? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, אפשר לבוא? אני אומר לו, בטח, איזה שאלה, תבוא. הוא מגיע לדרשה, ישב שם וזה, נתפס, זהו. שעה שעה פה ועוד שעתיים שם, שלוש שעות, הבין, יש בורא לעולם, התורה היא אמת, מה זה שבת, הכל. אומר לי, זהו, חייבים לחזור בתשובה. טוב, אחרי כמה שבועות, הוא עכשיו בקבוע לשיעורים. אני אומר לו, אני רוצה להזמין אותך אליי לשבת. אומר לי, תגיד, אני יכול להביא את החברה שלי? אמרתי, או, איזה תיק נפל עליי עכשיו. זהו, יש לו חברה, הוא חילוני. עכשיו הוא מתחיל לחזור בתשובה. אני אומר לו, אתה יכול להביא את החברה שלך, אבל היא תישן אצל השכנים. אני לא יכול לשים אותך איתה אצלי בבית, ילדים דתיים, יתחילו לשאול שאלות. אומר, אין בעיה, זה רחוק? אני אומר, לא, זה הבית פרטי ליד. 10 שניות הליכה. אומר, אין בעיה. תגיד, אפשר להביא גם את החברה שלה? אני אומר לו, מה? הוא אומר, כן, החברה שלהם עובדות באיזה מסעדה מלצריות, ככה שהיא תבוא גם איתנו. אני אומר לו, מה עכשיו נזכרת בחברה שלה? הוא אומר, אנחנו כולנו גרים באותה דירה, בברוקלין. אז הוא רוצה כבר שגם הם יבואו. אמרתי, טוב, החברה תהיה איתה גם כן אצל השכנים. הוא אומר, בסדר, מגיעים עכשיו אליי לשבת. שבת בבוקר, סעודת שבת, שולחן מלא אנשים. יושבים מולי הצדיק הזה והחברה שלו. על מה אני אמור לדבר? היה אוגוסט. היה שיא החום. מה זה לחות? עם המסגן, כולי מים. ואני מתחיל לדבר עכשיו על נידה, איסור נידה. ואני מדבר ומדבר ומדבר, ויצא לי הנשמה. אבל אתם יודעים, כתוב שהשוחד יעבר עיני חכמים. בן אדם שמקבל שוחד, לא רק כסף, כל סוג השוחד. שוחד מיני, שוחד של כסף, שוחד של איזה תפקיד, שוחד שהוא כבוד, אז הוא מעבר את הבן אדם. עכשיו הוא חי איתה, כמו בעל ואישה, עכשיו אתה צריך לנצח את התאוות שלו, את היצר הרע, זה לא פשוט.
אחרי שעתיים שיצאה לי הנשמה, אני אומר לו, תגיד, למה שלא תיפרדו עד החתונה, תתחזקו, ואז תתחתנו בקדושה. מה הוא אומר לי? אומר לי, כן, אבל מה זה תיפרדו? אתה יודע, זה קשה לנו לשלם שכר דירה? זה ניו יורק. מה, עכשיו ניקח שתי דירות, את השכר דירה אנחנו בקושי משלמים. אמרתי לו, אתה לא צריך שכר דירה, אתה תבוא אלינו לישיבה, ואותה אני מכניס במדרשייה לבנות בברוקלין, ואין בכלל רנט. הוא אומר לי, כן, אבל אני במונצי, מה, אני עובד בברוקלין, במוניות, מה אני אעשה פה? קיצור, מה שלא עשיתי, לא הלך. בסוף אמרתי, אין מה להפסיד. אמרתי לו שכבר אנחנו לקראת סוף הסעודה. אמרתי לו, תגיד, בוא אולי נשאל את הקדוש ברוך הוא מה הוא אומר. אומר לי, איך נדבר עם הקדוש ברוך הוא? אמרתי לו, יש איזו שיטה של הגאון מבילנה, אנחנו נגיד תפילה, נגיד אנחנו תפילה, ואתה תפתח את החומש. מה שיוצא בצד ימין זה מסר משמיים, אבל אתה חייב לקיים. הוא מסתכל על הבחורה, הם נהיו סקרנים. אמרתי, מה יש לי להפסיד? כבר הפסדתי את הוויכוח. מה יש לי להפסיד? מקסימום הם יחזרו לבית. אבל פה אולי יש סיכוי שהקדוש ברוך הוא יעשה נס. אמרתי לו, תשמע, מה שיוצא זה מסר משמיים, למעלה, בצד ימין. הוא מסתכל עליה, מה את אומרת? אומרת, מה, אתה לא רוצה לדעת מה השם חושב? אומר, בטח רוצה לדעת. אמרתי לו, אבל אין משחקים. תחזור אחריי, ריבונו של עולם, אני נתן, הבן שלך, מתחזק, שומר כבר שבת, אוכל כשר, רוצה לקיים את רצונך. אני ממציא עכשיו את התפילה תוך כדי דיבור. מה אכפת לי? הוא חוזר אחריי. אמרתי לו, יאללה, תפתח. רבותיי, בום, פתח. שורה ראשונה בצד ימין. שורה ראשונה. ואלישע בנידת ומתה לא תקרב לגלות ערוותה. נפתח. הבחורה נתנה צריכה, הדם שלי קפה. רצה לחדר בוכה, הבחורה השנייה רצה אחריה, הוא עומד, מסתכל עליי ככה, רועדות לו הידיים. אומר, לא, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. אני אומר לו, יכול להיות, בטח יכול להיות, שעתיים הוצאת לי את הנשמה. למחרת שמתי אותו בישיבה, שמתי את הבנות במדרשייה, חזרו בתשובה מלאה. אחרי תקופה הוא אומר לי, אנחנו עולים לארץ, מתחתנים בארץ, כל המשפחה בארץ. חולפת לה איזה חצי שנה, שנה, נתנו לי איזה דיסק, איזה דרשן אחד דיבר בארץ, בסוף הדרשה מראיינים אנשים. פתאום אני רואה אותו, יוצא עם כובע שחור, ציציות. שלום, מה שמך? נתן. איך הייתה הדרשה? ברוך השם. איך אתה התקרבת לדעת? מספר את הסיפור. השם גלגל לי את הדיסק הזה לראות. סיפר איך הוא היה במוניות וזה, וחזר בתשובה. אבל פה, הקדוש ברוך הוא עשה נס גדוי, אבל לא תמיד יהיה כזה נס. בקיצור, יש כאלה... הוא התחתן איתה, שניהם צדיקים, הם פרשו, שמרו נגיעה, התחתנו, נהיו חרדים, זהו. גם השלישית חזרה בתשובה. הבחורה השנייה. לקיצור, רבותיי, לפני שנסיים, תשמעו טוב. בתורה יש 36 עבירות כאלה, שכתוב עליהם ונחרטה הנפש ההיא. הרמב״ם אומר שמי שחוזר בתשובה, זה לא מספיק. מצד אחד הוא כבר לא עושה את העבירה, שזה מצוין. מצד שני הוא מתבייש שהוא עשה את העבירה, מצוין. מצד שלישי הוא עושה כל יום וידועים, אשמנו, בגדנו, מצוין, זה עוזר לחפר. אחרי זה מגיע יום כיפור, יום כיפור מנקה. כל זה עוזר כמעט לכל העבירות, אבל ה-36 עבירות האלה לא מתנקה. לא על ידי חרטה, זה לא מספיק. לא על ידי בושה, לא על ידי וידועים, וגם לא על ידי יום כיפור. חייבים לקבל איסורים. עכשיו אני אלמד אתכם טריק. יש שני סוגי איסורים בחיים. איסורים שהקדוש ברוך הוא בוחר בשבילך, ואיסורים שאתה בוחר בשביל עצמך. מה עדיף? עדיף שאני אבחר, למשל. אם חס וחלילה אני צריך לקבל איזו מחלה נוראית ולהיות 6 חודשים בבית חולים עם הקרנות וכימו, אני לא רוצה כזה דבר. מה אני מעדיף במקום זה לעשות? במקום להתפלל 8:30 בבוקר,
להתפלל 6:30 בבוקר. יותר קשה, נכון? צריכים לקום ב-6, יותר קשה. חורף, ניו יורק, שלגים, עכשיו תנקה את השלג, 6 בבוקר, רוחות. אז זה איסורים. עכשיו כל יום אני הולך, מקבל איסורים. יכולתי לקום ב-8, בלי בעיות, אומר קריאת שמע, מגיע לבית כנסת, כוס קפה, מניין ליד הבית. לא, אתה הולך, נוסע באוטו, למה? להתפלל נץ. זה איסורים. אם אתה מתחיל לעשות חסד לאנשים, מבשל לישיבה, מבשלת לישיבה, עוזר למסכנים, אני יודע מה, כל מיני דברים, בייביסיטר, לכל מיני כאלה שאין להם איפה לשים את הילד. קיצור, אתה מתחיל להביא על עצמך איסורים, אבל איסורים שהם מצוות. ומה האיסורים הכי משתלמים? לתת צדקה. זה הכי קל. למה? עכשיו אתה נותן לבחור ישיבה כסף, חודש הוא לומד תורה בזכותך. זה מציל אותך מהמון צרות, ממוות, ממחלות, מבעיות. למה? כי עכשיו אתה, נגיד, דוגמה, נתת לו $1,000 החודש, נגיד שלקח לך 3 ימים להרוויח את ה-$1,000 האלה. אז אתה עכשיו נתת 3 ימים מהחיים שלך בשביל התורה. אז עכשיו שהשטן בא ורוצה להביא עליך חס וחלילה צרות, מיד בא הסנגור, אומר, רגע, אני מתנגד, איך זה יכול להיות? היהודי הזה, תראה כמה הוא עושה בשביל זה ובשביל זה, ומקריב ומבשל ומסיע ותומך ועוזר לישיבה ולכולל ומנקה את הבית כנסת. איך אפשר לתת לאדם כזה מחלות? ואז הכל מתבטל. אבל אם אדם עצלן, לא עושה שום דבר, הוא סוציומט, אנוכי, איך אומרים, סלפיש, רק עצמו מעניין אותו, אז מגיעים לו צרות, כי הרי הוא צריך עכשיו, הוא חזר בתשובה, הוא צריך להיחפר על כל האבונות. ואז מתחילים לו הצרות. לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה רק לקרוא לכם כמה מהמילים של הרמב״ם, שאנחנו נדע, רק לפני שאני קורא, אני רק רוצה לסכם את הסוגיה של יעקב אבינו. אם יעקב אבינו, שהיה לו את כל הסיבות שבעולם לפקוד ולהתלונן על החיים שלו, בזמן שהוא אמר משפט אחד שהחיים שלו היו רעים, הקדוש ברוך הוא כעס עליו, אנחנו, שאין לנו אפילו ברוך השם אחוז של אחוז מהצרות של יעקב אבינו, אין לנו רשות לעולם להתלונן. תלמדו את עצמכם לעולם לא להתלונן. יש לך ילדים, ברוך השם. אין לך ילדים, ברוך השם. היה לך ילד, ברוך השם. נפטר, ברוך השם, הוא גן עדן. יש איזה רב בניו יורק, נפטרה לו נכדה בגיל 17. צדיקה בישיבה, במדרשייה. המשפחה גמורה. הוא סבא. סבא שלו גידל את הנכדה הזאת, וזה כולם שבורים. וזה. יום אחד היא מגיעה לו בחלום. אומרת לו, הרב הזה הוא חבר טוב שלי הרבה שנים. הוא אומר לי, אתה לא תאמין, היינו גמורים, גמורים. אני גמור, אני כבר אין לי כוח לקום בבוקר, אין לי כוח לכלום. פתאום היא באה לי בחלום, היא אומרת לי, אני לא מבינה, איזה מין צדיקים אתם? אני במקומות הכי טובים שיכולים להיות ואתם בוכים? למה אתה בוכה, סבא? אני לא מבינה, היא אומרת לו. עכשיו היא נפטרה מייסורים, היה את המחלה. זה לקח לה איזה יותר משנה עד שהיא נפטרה. אז היא אמרה לו, מה אתם בוכים? אני במקום טוב. למה אתם מצטערים סתם ובוכים סתם? אז הוא אומר, הכל יתהפך לנו. עכשיו אני אומר, אני אמרתי לו, מה היית צריך שהיא תבוא לך בחלום? מה, אתה לא סומך על מה שכתוב בגמרא? אתה לא סומך על מה שאומרים מה שכתוב בתורה? הרי הקדוש ברוך הוא אומר לך, בן אדם עכשיו לא הספיק עוד לעשות עבירות, גיל צעיר הוא נפטר, עולה לשמיים. מה יכול כבר להיות? במיוחד אם היה לו שנה של איסורים. איסורים מחפרים את האבונות. בן אדם שעבר איסורים, האיסורים מנקים לו את כל האבונות. ועוד בחורה כזאת צדיקה, צנועה, שומרת שבת, אוכלת כשר, היא הייתה אומרים שהיא הייתה בעלת חסד. מה אתה יכול, מה אתה בוכה? על מי אנחנו בוכים? לא עליהם, על עצמנו. על מי אנחנו בוכים? דוגמה, אמא עכשיו הבן שלה עולה על מטוס לישיבה הכי טובה בארץ. היא בוכה בשדה תעופה. מה את בוכה, שרה? נתגעגע אליו עכשיו 6 חודשים עד פסח. למה היא בוחר? היא יודעת שהוא הולך למקום של תורה, מקום שהוא יגדל שם, הוא יהיה איזה רב חשוב יום אחד. למה היא בוחה עליו? על עצמה היא בוחה. לא בוחה עליו, היא יודעת שהוא מצוין איפה שהוא הולך. היא יהיה לה קשה בלעדיו. זאת אומרת, גם כשאנחנו כבר בוכים על הנפטר, זה מסיבות אנוכיות.
דרך אגב, הספד שעושים לנפטרים, עושים את זה בשבילם או בשביל עצמנו? עכשיו שאתה בא לתת הספד בלוויה, לא עלינו. שאתה אומר את הסיפור על הנפטר, זה לנחם את המשפחה או את הנפטר עצמו? פעם היה איזה רב, אמרו לו, כבוד הרב, נפטר איזה איש עסקים מצליח מאוד, קוראים לו יוסלה. יוסלה, חילוני. יוסלה נפטר, צריכים רב שיבוא ויגיד הספד. אתה מוכן לבוא לתת דברי חיזוק בלוויה? אומר, בטח. מגיע ללוויה, רואה כולם שם, אף אחד לא דתי. מכירים את הכיפות האלה שעפות ברוח? שמים. הוא כבר קלט ששם אין הרבה שומרי מצוות. אז התחיל הרב להגיד, יוסלה היה איש עסקים גאון, מצליח מאוד. כל ריל אסטייט שקנה בגרושים, הפך את זה לזהב. היו לו חברות, היה לו שיער, צבע אותו לבלונד. היו לו שלושה עגילים, עשה קעקוע בכתף. אומרים שהוא היה במכון כושר מרים 300 קילו. היה לו אופנוע ים, קנה יכטה במדריד. עכשיו כל החילונים, כולם מסתכלים שם, מי זה הרב המטורלל הזה שהביאו? וכולם מסתכלים על האבא של הנפטר. מה זה, איזה רב הבאת? בסוף איזה אחד צועק, הלו, מה זה פה הדיבורים האלה? מתכירים את אלה בארץ, מקבלים מצבי, מתחילים לצעוק. ממשיך הרב. אומרים שיוסלה היה לו פרארי אדומה, משהו קאסטום מייד. חברת פרארי הסכימו לשנות, אחד בא לאבא של הזה, תוציא אותו מפה, את המשוגע הזה. וזה, עכשיו הוא רואה שהם מתחילים להתעצבן. בסוף איזו אישה אחת תפסה איזו עגבנייה, זרקה עליו, תסתלק מפה. אז אחרי שכבר רצו להרוג אותו, אז הוא אמר להם, טוב, טוב, אני הולך. הבנתי שאתם לא כל כך אוהבים אותי. אבל הוא אמר להם, לפני שאני הולך, אני רק תרשו לי שאלה אחרונה לשאול. כל מה שאני אמרתי על יוסלה, זה היה אמת או שקר? אני לא המצאתי דברים. יש לו יכטה במדריד? יש. יש לו אופנוע ים? יש. היו לו חברות? יש. היה לו שער בלונדיני? יש. קנה הרבה ריל אסטייט? קנה. כל מה שאמרתי היה. אז למה אתם כועסים? אמרו, היית צריך להגיד שהוא תרם לבית כנסת, תרם לבית חולים, מה עכשיו אתה מביא לנו פרארי וזה. אומר להם, אתם יודעים למה אתם כועסים? בגלל שברגע האמת, כולכם יודעים שכל ההישגים שלכם בחיים, הכל בלוף אחד גדול. ושום דבר מזה לא יישאר לכם גם. עכשיו שאני בא ומשבח אותו על זה שהוא קנה בניינים, ועל זה שקנה כל מיני כאלה עניינים, על זה שאני משבח אותו, כואב לכם הלב. למה? כי אתם יודעים שכל מה שאני אמרתי שהוא הגיע לו, היה לו, זה הכל שטויות. או שזה עבירות, או שזה הבל הבלים, אחד מהשתיים. ולכן כואב לכם הלב. ואחרי שאני אלך מפה מחר בבוקר, מה תעשו? תחזרו לשטויות. פעם בישראל היה מיליארדר אחד, בזמן שכולם היו עניים. כל המדינה היו עניים, והיה אחד מיליארדר. מי יודע איך קראו לו? הרבה לפני פלטו שרון. פלטו שרון היה מיליונר. הוא היה הומלס ביחס למיליארדר הזה. שתבין. היה אחד שהיה לו מעל מיליארד דולר לפני 40-50 שנה בארץ. בזמן שאף אחד לא היה לו כלום. לא היה לאף אחד מיליארדים בארץ. מי יודע איך קראו לו למיליארדר הזה? קראו לו שאול אייזנברג. היה לו בניין בדיזינגוף, בית אסיה, זה היה המשרדים שלו. איך שאול אייזנברג נהיה מיליארדר? הוא תפס קשרים מממשלת סין, מכר להם ברזלים ואלומיניום במיליארדים. נהיה מיליארדר. בזמן שבארץ אנשים לא היה להם כסף לאוכל, חותכים את הנעליים שהאצבעות ייצאו בחוץ, תקופת הצנע הוא כבר היה... היה לו אחוזה בסביון, מיליארדר היה. הוא היה ניצול שואה. הוא היחיד שניצל, היה ילד בשואה, הרגו את המשפחה שלו, ונשארה לו בדודה אחת, גם כן ניצלה מהשואה.
שניהם עלו לארץ, שאול אייזנברג לבד, בלי משפחה, והבת דודה הזאת לבד, בלי משפחה. זהו, הלכו כל המשפחות. הבחורה חזרה בתשובה, נהייתה חרדית, התחתנה עם אברך, נולדו להם איזה 10 ילדים, כולם בישיבות, משפחה חרדית. שאול אייזנברג, איש עסקים וכו'. יום אחד, הבן הבכור של המשפחה החרדית, הגיע לגיל חתונה, גיל 20, שואלת הבחורה את הבעלה, האברך, עד עכשיו חיינו בניסים. עכשיו אנחנו צריכים לחתן כל שנה ילד. מאיפה נביא כסף? לחתונות, לדירות, לרהיטים. אנחנו צריכים מאות אלפים. מה נעשה? אומר לה, למה לא תלכי לבן דודה שלך המיליארדר שיעזור לנו? היא אומרת, קודם כל הוא חילוני לגמרי. הוא לא מכיר שום דת. דבר שני, 20 שנה כמעט לא דיברתי איתו. מה עכשיו אני אבוא אליו, פתאום יגיד לו, אני באתי לבקש כסף? אומר לה, תשמעי, יש לנו שתי ברירות. אחד, להתבייש ולסבול, או שתיים, להתבייש וללכת לדבר ולהביא כסף. אני מציע שתלכי מחר לבניין שלו בבית אסיה, תבקשי עזרה, מה יש להפסיד? היא מגיעה לבית אסיה עם הכיסוי ראש וזה, שלום, באתי להיפגש עם שאול אייזנברג. מי את? יש לך פגישה? תגידי לו שזו הבת דודה שלו. כך וכך. היא נכנסת המזכירה, אומרת לו, הבת דודה שלך פה. עכשיו הוא יודע, יש לו רק בת דודה אחת, זהו. מיד הוא יוצא, מה? מה את עושה פה? איפה היית עד היום? היה מאוד נחמד אליה. כנסי, צפרי. אומרת לו, אני חרדית, יש לי ילדים וישיבות וזה, ומה? אומר, וואו, איך לא שמעתי ממך כל השנים. אומרת, תשמע, שאול, אני מתנצלת שבאתי רק עכשיו, ממש לא נעים לי, אבל אני רוצה לבקש ממך אם אפשר עזרה, ברוך השם, אתה הצלחת וזה, אולי תוכל לעזור לי, אנחנו עוד מעט עושים חתונה ואין לנו כסף. אומר לה, איזה שאלה, למה לא באת עד היום? בטח שאני אעזור לך. אומר לה, מזכירה, תרשמי לה מיד צ'ק 100,000 לירות. זה כמו 100,000 דולר היום. מהר 100,000 לירות תרשמי לה, וכל חודש תשלחי לה צ'ק 10,000 לירות. קבוע. וככה נפרדו, והוא בעצם חיסה את כל החתונות של כל הצדיקים של המשפחה הזאת. והוא אפילו לא מכיר אותם. הוא פשוט שולח אוטומטית כסף. היום אחד הוא נפטר, עושים לו לוויה של מלך בארץ. באו ראשי ממשלות, כל הסינים הגיעו, כל מיני מלכים, כל מיני נסיכים, כל מיני גויים חשובים הגיעו. עכשיו, כל אחד בא דיבר על ההצלחה של שאול בעסקים, איזה קריש הוא היה. אז פתאום הבת שלו אומרת לה, תשמעי, את הקרובת משפחה היחידה שיש לנו. אנחנו רוצים שתגידי כמה מילים על אבא. עכשיו, לא נעים שאישה חרדית מדברת בפני גברים. זה לא מקובל, אבל כל כך היא הייתה חייבת לו, שהיא כבר לא יכלה להגיד לא. בקיצור, היא עלתה לדבר, והיו שם מעל 1,000 איש, ומלא אנשים חשובים, נשיאים וכאלה בא שם. והיא אמרה, תשמעו טוב מה היא אמרה, היא אמרה, רבותיי, כולכם שיבחתם את שאול, על כל מה שהוא השיג בחייו, אבל נשאר פה. הוא לא יכול היה לקחת את זה איתו לעולם הבא. אני רוצה לשבח את שאול על מה שהוא השיג ולוקח איתו לעולם הנצח. ואז היא סיפרה את הסיפור, ומספרים שכל האנשים, כולל הסינים והגויים וכל מי שהיה שם, היו בוכים. אפילו הגויים היו בוכים, ירד להם דמעות שהיא סיפרה. זאת אומרת, אפילו ברגע האמת, אפילו הגויים בכו. שהיא אמרה להם, אתם שיבחתם אותו על מה שהוא השאיר פה, אבל הוא לא לקח מזה שום דבר איתו. הדבר היחיד שהוא לקח לעולם הבא זה התורה של הבנים שלי, שבזכותו ישבו ולמדו והיה להם מקום לגור. זה הדבר היחיד שהציל אותו, כי אחרת מה היה לו עוד חוץ מזה, חוץ מהצלחה ומיליארדים. זה הדבר היחיד שאדם לוקח איתו לעולם הנצח. אומר הרמב״ם, רבותיי, תשמעו דבר אחד חשוב כדי שכולנו נבין.
אחת לתמיד דבר ברור ומפורש בתורה, שהיא מצווה עומדת לעולם ולעולמי עולמים. שמעתם? לעולם ולעולמי עולמים. זאת אומרת, 100 מיליארד שנה זה עוד לא התחלה של נצח. 100 מיליארד שנה זה לא התחלה אפילו. זה נצח נצחים. אין לה לא שינוי ולא גירעון ולא תוספת. אי אפשר לשנות מילימטר. כן? שנאמר, את כל הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, אותו תשמרון לעשות. לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו. אל תוסיף דברים לתורה שלי ואל תמחק דברים מהתורה שלי. ונאמר, הנגלות לנו ולבננו עד עולם, לעשות את כל דברי התורה הזאת. הלמדת שכל דברי תורה מצווים אנו לעשותם עד עולם. כל עוד אתה נושם, אתה חייב לשמור מצוות. וכן הוא אומר, חוקת עולם לדורותיכם. ויש פסוקים כאלה בתורה. וכן נאמר, לא בשמיים היא. התורה זה לא בשמיים, התורה זה פה בארץ. וכל אדם יכול לבוא ולשמור מצוות ולהיות צדיק. הלמדת שאין נביא רשאי לחדש דבר מעתה. אף נביא לא יכול לשנות את התורה. נביא לא יכול לבוא ולהגיד צריכים למחוק חלק מהתורה או צריכים להוסיף קטע לתורה. אין כזה דבר. נביא לא יכול להמציא מצוות חדשות. נביא יכול לתת הוראה לצורך שעה. השבוע ככה השם אמר לעשות. זהו. אבל הוא לא יכול לשנות את האינטגרלי של התורה. מה שכתוב, אסור לשנות מילה. מי שמשנה אות אחת מהתורה במזיד, זה עונש מוות. אתם יודעים, הנוצרים כתבו ספר מלא בשטויות, שנקרא הברית החדשה. מלא מלא בשטויות, ברמה של ילד בן 3. מי שקורא את זה, הוא לא יודע אם לצחוק או לבכות. מי שמכם רוצה ליהנות 3 שעות, להשתעשע, שיצפה באימות שהיה לי עם הכומר. היה לי עימות עם כומר 3 שעות, תראו בעצמכם איזה דת מטומטמת יש להם. אחרי שתראו את הדברים שכתובים שם, הכומר בעצמו השתגע. שתה 17 בקבוקי מים. הנה, אני פה כבר 2 שעות, עוד לא שתיתי לגימה מים. הוא 17 בקבוקים גמר מהלחץ. בסוף אמרתי לו, אם אתה תענה לי על קושייה אחת ששאלתי אותך, אני לוקח אותך למקדונלד ביום כיפור, קונה לך צ'יסברגר יחד איתך, ואני משלם את החשבון. וכולם קמו, היה שם איזה 1,000 איש, מחאו כפיים. באמצע העימות, הם התחילו לצחוק עליו. הייתי אומר להם, לא לצחוק, לא נעים. למרות שבתורה כתוב שמצווה לצחוק על עובדי אלילים. אתה מקבל על זה שכר. אם אתה צוחק על אחד שמשתחווה לפסלים, אתה מקבל על זה שכר. אם אתה צוחק על נוצרי שמאמין ביושקה, אתה מקבל על זה שכר. סתם לצחוק על אנשים אסור, אבל על עובדי עבודה זרה מצווה להתלוצץ בהם. מצווה לעשות מהם צחוק. אלא אם כן הם אלימים. פעם הנוצרים היו מאוד מסוכנים. אינקוויזיציה, עינויים. להפך, מחקו קטעים בגמרא, צנזורה, כדי שהנוצרים לא ייכסו. כי הם היו אלימים. הורידו כל מיני קטעים על יושקה. אז תשמעו מה ממשיך הרמב״ם ואומר, לפיכך, אם יעמוד איש, בן מישראל או בן מהאומות, אפילו גוי, ויעשה אות ומופת, יעשה לנו עכשיו קסמים, יגיד, הנה אני הולך על המים, הנה אני אף באוויר, הנה אני קופץ מקומה 100 ואני לא מתרסק. כל מיני ניסים. ויאמר שהשם שלחו להוסיף מצווה או לגרוע מצווה מהתורה, שומעים? אסור לשמוע לו, הרי זה נביא שקר. ומה עושים לו? מוציאים אותו להורג בחנק. אפילו שהוא עושה ניסים גלויים. למה? שאין לנו אנחנו שום רשות לשנות אות אחת מהתורה. ואף רב, וכמובן אפילו אף נביא, לא יכול לשנות אות אחת מהתורה. ברגע שבא בן אדם ואומר לך, משהו שהוא הפוך מהתורה, אי אפשר לסמוך עליו יותר. אם מתקנים אותו ואומרו, טעיתי, בסדר, אנחנו בני אדם, אנחנו יכולים לטעות. אבל אם הוא ממשיך עם הטעות שלו אחרי שהעירו לו,
אי אפשר יותר להקשיב לכאלה אנשים. יש בין תוכנו היום המון בעולם הזה דרשנים שהם אפיקורסים. אני קורא להם רבני האוניברסיטה. מה שקרה, הם למדו תורה עד גיל מסוים, אחר כך הם הלכו לאוניברסיטה של גויים, ישבו שם 5-6 שנים עם האנשים הכי טמאים בעולם, ודיברו שם כל מיני אפיקורסים שלא מאמינים בהשם ועושים צחוק מחזל ומהתורה, והכל התערבב להם במוח כמו סלט. ואני לא צריך לספר לכם שאם יש לך דלי מלא במים נקיים ושפכת שם קצת דיו שחור מלוכלך, מה קרה למים? אי אפשר כבר לשתות מהמים האלה. אפילו שהיה 90% מים, רק 10% לכלוך, ברגע שנכנס הלכלוך, גמרנו, הבן אדם נפסל. וזה מה שהתחלתי להסביר לכם קודם, ובזה נסיים, שצריכים 3 דברים כדי להיות צדיק. 1, שמירת מצוות. 2, תיקון המידות. שאלו את הגאון מווילנה, מה תכלית החיים? הוא אמר, תיקון המידות, זה כל האדם. בשביל זה השם הביא אותך לעולם. התורה עוזרת לך להמיס את היצר הרע. עכשיו שהיצר הרע שלך נחלש, אתה יכול להיות צדיק. אם אתה לא לומד תורה, היצר הרע מתחזק, קשה לך. אתה כבר לא עושה ברכת המזון, כבר לא בא לבית כנסת, כבר לא מקשיב יותר לדרשות, כי היצר הרע תפס אותך. אמרנו, ברגע שתפס אותך, אתה נחלש. לכן מה הפתרון? בכוח להיכנס ללמוד תורה. ברגע שאתה מתחיל לשמוע תורה, עוד פעם אתה מתחזק. זאת אומרת, אמרנו, שמירת מצוות, תיקון המידות. באת לעולם כעסן, אתה חייב להיות איש רגוע, אסור לכעוס, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. באת גאוותן, אתה חייב להתפטר מהגאווה ולהיות ענב. באת קמצן, אתה חייב להפך לאדם נדיב. באת עצלן, אתה חייב להפך לחרוץ. באת קנאי, אתה חייב להיות אדם מפרגן. אין לך קנאה, אתה לא צר עין, אתה שמח בשמחתם של אחרים. זאת אומרת, יש הרבה דברים לתקן בעולם. אתה באת לעולם, אדם לא צנוע, אתה חייב לתקן את רמת הפריצות שבך ולהיות אדם צנוע. אחרי כל זה, זה עוד לא מספיק, אתה עוד לא צדיק. אתה שומר את כל המצוות ותיקנת את כל המידות. אנשים מתים עליך. אתה בן אדם, איך אומרים? אין בך משהו רע להגיד עליך. אין לך אויב אחד. זה לא מספיק. יש דבר שלישי והחשוב מכל. השקפה יהודית תורנית אמיתית. זה הכי חשוב. ורוב היהודים אין להם את זה. זה ממש שובר את הלב. מי שלא לומד בישיבות, איך יהיה לו השקפה תורנית? הוא לא מכיר את התורה. הוא מכיר קצת ממה שהוא שומע מערב, זהו. לכן, מה אני אומר לאמריקאים? אתה רוצה שיהיה לך השקפה מושלמת? יש רק רב אחד שיתקן לך את ההשקפה ב-100%. קוראים לו הרב אביגדור מילר זצ"ל. ספרים שלו זה אוצר. לא היה ולא יהיה כמותו. זה היה רב שלא פחד לעולם להגיד את האמת. ולא אכפת לו היה שאנשים קמים והולכים ושמלכלכים עליו. הוא אמר, הרבנים של ברוקלין מאוד אוהבים אותי. כל פעם שאני נותן דרשה בבית כנסת, חצי קמים והולכים אליהם. אני מביא להם הרבה קהל. מעולם הוא לא זז מילימטר מהאמת. תראו את התשובות שלו. אין שום חנופה. דבקות בקדוש ברוך הוא. הוא גם היה כהן, איש קדוש. בקיצור, רבותיי, שיא של השקפה. אין יותר מזה. היו הרבה רבנים ענקיים באמריקה, גדולים, גדולי תורה, בהלכה, יותר ממנו. זאת אומרת, שהיו מוחזקים לפוסקי הדור. אבל בהשקפה לא היה ולא יהיה כמותו. לא היה. אני אמרתי לכמה תלמידי חכמים שלא הכירו מזה. אמרתי להם, אחרי שאתה תכיר את הרב אביגדור מילר, אתה תראה בעצמך שלא היה כמותו. ואמרו לי, תשמע, קראתי ספר אחד שלו, זה שינה לי את כל הראייה בחיים. אנשים שלומדים 20 שנה גמרא יום-יום. שינה להם את כל החיים. בגלל שהוא כל כולו היה דבקות בקדוש ברוך הוא, ללא שום פוליטיקות. ללא שום חנופה. לא לרשעים, לא לעשירים, לא ל... הכל אצלו היה מונח, גם הכל היה ברור. שמרים, מי שקורא את הספרים שלו, הכל בחיים נראה ברור. אין לך גרי אריה.
אין לך אפור, הכל או שחור או לבן. וזה חשוב מאוד, רבותיי, שאנחנו תהיה לנו השקפה נכונה. הרבה אנשים אין להם השקפה נכונה. הם לא מבינים מי זן ומפרנס לכל, הם לא מבינים מה ההבדל בין צדיק לרשע, הם לא מבינים מתי צריך להתאבל ומתי צריך לשמוח, הם לא מבינים מה היחס צריך להיות לחיילי צהל, הם לא מבינים כלום. הם לא מבינים מה חומרת הדבר אוניברסיטה, הם לא מבינים. הם רק יודעים שיש להם כיפה וציצית, הם שומרים מצוות וזהו. והם יודעים שצריך לתקן את המידות, אבל הם לא יודעים מה זה השקפה. לכן יש ביניהם כאלה שמעריצים את הרצל. אתם מאמינים שיש אנשים עם כיפה וזקן שאומרים שהרצל היה צדיק? הרצל בספר שלו כתב שהוא רוצה לנצר את כל עם ישראל לנצרות. זה מה שכתוב בספר שלו מדינת היהודים. הוא שלח מכתב לאפיפיור, לא צריך אנטישמיות. תנו לי זמן, אני כבר אעביר את כל היהודים לנצרות מגיל צעיר, ולא יהיה צורך בשנאת יהודים. הרצל בכלל לא היה אכפת לו ללכת לאוגנדה, לא עניין אותו ארץ ישראל. אמר, אנחנו נלך להיות שכנים של אידי אמין דאדה. נחיה באפריקה. הרצל הדליק עת של קריסמס. אם הרצל עכשיו היה חי, היה עכשיו בימים אלה מקשט את העץ. ויש אנשים עם כיפה וזקן בארץ שאומרים שהרצל היה חוזה המדינה. אתם מבינים? זה מראה לך כמה ההשקפה שלהם רקובה ועקומה. ואיך הם קיבלו את ההשקפה הזאת. הם לא היה להם רבנים אמיתיים, הם לא למדו בישיבות אמיתיות. אם הם היו מקשיבים לרבנים אמיתיים, הם היו מדברים כאלה שטויות. גם יש חרדים שצועקים, ביבי מלך ישראל, ביבי מלך ישראל, ביבי אפילו לא שומר שבת, אוכל לבסטרים, אוכל צ'יזברגר, לא מקפיד, לא מברך, לא מתפלל, לא מניח תפילין. מה הוא עושה עבור הקדוש ברוך הוא? שום דבר. רוצה לשלוט. ברוך השם שהוא לא אחד מהשמאלנים הבוגדים, כן? חצי נחמה. אבל ברגע שאתה שומר מצוות, והוא הגיבור שלך, זה מראה מי אתה. תחשבו על זה. זה הגיבור שלך, עומדים בכותל וצועקים, ביבי מלך ישראל. מילא היה שומר מצוות, מילא היה מקפיד, בא לתפילות. בסדר, אז תצעק, ביבי מלך ישראל. אבל אדם שלא שומר אף מצווה כמעט. איך יכול להיות מלך ישראל? זה מה שחסר לנו, עוד מלך כמו אחאב. היו כאלה מלכים בעם ישראל. אבל לזכותו יאמר שלפחות הוא רוצה בעד טובתו של עם ישראל. הוא רוצה בעד טובת עם ישראל. הוא לוקח ללב, שהוא רואה צרות. יש כאלה שמאלנים בתוך העם שמתים חיילים, הם רוקדים. זה לא הגזמה. הם שמחים, הם שונאים את החיילים. הם אוהבים את המחבלים של החמאס ושונאים את חיילי ישראל. הם מפגינים, מרביצים להם, זורקים עליהם אבנים. גם היום הם מפגינים בתל אביב במוצאי שבת נגד החיילים. יש כאלה יושבים בתוך הכנסת. יש אחד מהם שאני אמרתי ביום שהוא ימות צריכים לעשות מסיבה. הוא שונא את החרדים, שונא את הדת. ליברמן קוראים לו. יום אחד אני הולך להיפגש עם שר המשפטים בכנסת, יריב לוין. אני יורד מתחת לכנסת, יש משרדים, כל שר יש לו משרד, ויש מסדרונות, יש להם גם קפיטריה, אולם פי שתיים מזה, שם הם יושבים, אוכלים, מדברים, מסיבה, כל היום פגישות, אנשים, אוכלים שם. בקיצור, אני עומד במסדרון, מי מופיע מולי? זה שאמרתי לפני שבוע בטלוויזיה, ביום שהוא ימות צריכים לעשות מסיבות. שואל אותי המנחה, תגיד, אתה לא רוצה לחזור בך? אני אומר לו, לא. כתוב, באבוד רשעים רינה, הוא אמר שצריכים לקחת את כל החרדים, לשים אותם במריצה ולזרוק אותם למזבלה, לזרוק אותם לזבל. אז זאת אומרת, הוא רוצה שכל החרדים ימותו. שאדם כזה יסתלק מהעולם, אנחנו צריכים לרקוד. הוא אויב של עם ישראל. כבר אמר דוד המלך, באבוד רשעים רינה. עכשיו, הכתב השמאלני, זה, אתה לא רוצה להתנצל? אמרתי לו, לא, אין לי מה להתנצל בפניכם ואין לי מה להתייפייף בפניכם. מה שאמרתי זו האמת. לא עוברים כמה ימים, מי בא מולי בכנסת? הוא בא. הוא הולך, הוא הרים את הראש, פתאום הוא רואה אותי.
כמעט מת. עכשיו אני, ברוך השם, למדתי שפת גוף. ישר כל הגוף שלו התכווץ, נדבק לקיר, כמו איזה, הלך ככה, כמו איזה נבח כזה, והשומר ראש שלו הולך מאחריו. עכשיו, השומר ראש שלו לא מבין מה הולך. הוא לא מכיר מי אני, הוא הולך אחריו, הוא לא הבין למה הוא פתאום עשה ככה, והלך. הם רק גיבורים בדיבורים, נעשה, נמחק את החמאס. כל בלבולי מוח. אנחנו לא יכולים לתלות תקוות בכאלה אנשים. האנשים ששונאים את בורא עולם הם לא מלך ישראל, מהם לא תבוא לנו הישועה. להפך, אם תהיה לנו ישועה, זה בזכות התורה, וזה בזכות הצדיקים, זה בזכות התהילים, זה בזכות נשים צדקניות, בזכות תינוקות של בית רבן שלא חטאו, שיושבים אלפים בישיבות ולומדים תורה. הם יכולים להציל אותנו, אבל בתנאי שאנחנו לא נתנקם בהם. הרי מה קורה בעם? כל הזמן מדברים נגדם, לחתוך להם, לחתוך למורים, להפסיק לתת להם. אז הקדוש ברוך הוא רואה ככה, השטן אומר, תראה, אתה רוצה לעשות לעם ישראל ניסים? זוכרים מה השטן אמר ביציאת מצרים? אלה עובדי עבודה זרה ואלה עובדי עבודה זרה. שואלים, למה היהודים עובדי עבודה זרה? תשובה, בגלל שהם בוכים. אחרי שהם ראו את הסרט המכות, הם פוחדים שהים לא ייפתח. אחרי שהקדוש ברוך הוא הבטיח שהוא יוציא אותם ממצרים, וייתן להם את התורה, וייקח אותם לארץ הקודש, והם יודעים את זה בבירור, והם פוחדים שהמצרים יהרגו אותם. אז השטן אמר, אין להם אמונה, הם לא בוטחים בך, אתה צריך להרוג אותם, כמו שהרגת את המצרים. אז משה בוכה לקדוש ברוך הוא, מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? מה תצעק אליי? משה היה צריך להגיד להשם, למי אני אצעק? לסבתא שלי? מה זה מה תצעק אליי? תגיד כל הכבוד שאתה צועק אליי. למי אני אצעק אם לא אליך? הקדוש ברוך הוא, למה הוא התכוון שהוא אומר למשה, מה תצעק אליי? אומר לו, עכשיו זה לא הזמן לצעוק. חייבים מיד לעשות מעשה שמוכיח שאתם בוטחים בי. כי אם לא, אני מפסיד לשטן. השטן מתנגד שאני אפתח את הים. הוא אומר שאתם עובדי עבודה זרה ואין לי מה לענות. אין לכם ביטחון בי. דבר אל בני ישראל וישאו. דבר לעם ישראל שיכנסו למים. מי נכנס? נחשון. נחשון בן עמינדב. אבל אתם יודעים, נחשון נכנס ובזכותו נפתח הים. מתי נפתח הים? שהמים עברו לו את האף. שהמים עלו מעל הפה, אתה עוד יכול לנשום מהאף. אז אתה כבר היית עוצר. מה, עוד ארבע צעדים, המים יעלו לי מעל האף, אני חנק. זה הניסיון. האם אני ממשיך ללכת את הארבע צעדים האלה ונחנק, ומה שיהיה זה כבר על בורא עולם, או שאני פחדן? קודם כל אני, אחרי זה מה שהשם הבטיח. נחשון הלך עד הסוף, נפתח הים. אבל מה שהרבה לא יודעים, של מי היה הרעיון להיכנס לים? של אח של נחשון. הוא אמר, אנחנו חייבים להוכיח לקדוש ברוך הוא שאנחנו בוטחים בו. אומר לו נחשון, אז מה לעשות? אומר, אנחנו צריכים להיכנס לים. מיד נחשון רץ לים. אח שלו הביא את הרעיון, ומי עשה בסוף? נחשון. אם אח שלו היה עוד קצת יותר פיקח, הוא לא היה מדבר. במקום לדבר היה רץ. הרבה פעמים זה ככה בחיים. אתה נותן לאדם עצה, והוא הולך ועושה את זה. ואני אסיים בסיפור, ובזה סיימנו. יש אצלנו בעיר צדיק יסוד עולם. רב אחד, אשכנזי, גאון הגאונים, אבל מה שהכי מעניין אצלו זה הדבקות שיש לו בקדוש ברוך הוא. הוא מתפלל כל בוקר שעתיים שחרית, הכל בשירים. איזה קדושה יש לבן אדם הזה. אתה מיד מרגיש שאתה עומד פה ליד אחד מצדיקי הדור. שהוא היה רווק בישיבה, הציעו לו בת של איזה מיליונר, גביר. הוא בא לפגישה, להכיר את ההורים קודם כל, לראות מי זה. שואל אותו אבא של הבחורה, תגיד, מה אתה מתכנן לעשות לפרנסה? אומר לו, כלום. אני רוצה כל החיים ללמוד תורה וללמד תורה. אומר לו, אתה לא רוצה קצת לעשות השתדלות, להתפרנס? אומר לו, לא. אני רוצה רק ללמוד תורה וללמד תורה. אומר לו, טוב, אנחנו נודיע לשטחנית. הוא בא למחרת, פוגש חבר שלו, גם כן איזה אחד עשיר. אומר לו, ראית את החצוף הזה?
בא אליי, אני מדבר איתו, אומר לי, אני לא רוצה לעבוד, לא רוצה כלום, רוצה רק ללמוד תורה וללמד תורה. זאת אומרת, מה הוא אומר לי? אתה תממן אותי כל החיים. חושב שמצא פרייר. שואל אותו החבר שלו, מי זה, מי זה החצוף הזה? מי זה החצוף הזה? שאסור לו היה להגיד לו לפי ההלכה, זה לשון הרע. כל עוד אתה מספר על מישהו סיפור שלא יודעים על מי אתה מדבר, בסדר, אף אחד לא יודע, אף אחד לא נפגע. ברגע שאמרת את השם, עשית איסור חמור מהתורה, אבל הוא כנראה העשיר הזה לא היה כזה צדיק. אמר לו את השם, מה אתם חושבים קרה? מיד העשיר השני רץ אליו, אומר לו, תשמע, אני יש לי בת צדיקה יפה עם כל המעלות. אם תאהב אותה והיא תאהב אותך, עליי כל ההוצאות שלך לכל החיים. תן לי את הזכות לממן אחד כמוך. סידר להם שידוך, שידוך משמיים. כל אתם יודעים כמה אנשים באים כל בוקר לקבל ממנו צדקה מהרב הזה? הכל בא מהחם הזה. החם הזה קנה לו בית, בנה לו בית כנסת הכי יפה. בקיצור, שמו הולך מקצה העולם ועד כסו. כל בוקר 100 איש עומדים בתור. אחרי התפילה 100 איש. כל אחד נכנס, אין פחות מ-100 דולר. אין. יש לפעמים 1,000, 1,500, 500. הכי קצת, יעני, לא שכנעת אותי, כך 100 דולר, סל לשלום. כל יום 100 איש עומדים בתור. אז אני עובר לעצמי, מי עכשיו סובל כבר מעל 25-30 שנה? מי עכשיו אוכל את עצמו? אותו אחד שרואה מה נהיה מהבחור הזה, שעומדים בשבת באים 600-700 איש בחום של 90 דגריז, עם הקובעי פרווה, הולכים שעה, שעה וחצי ברגל בחום, בלחות של ניו יורק, כדי לשמוע דרשה שלו בשבת. אין מקום בבית כנסת, מוסיפים איזה 200 כיסאות מתקפלים, אתה לא יכול להיכנס, אתה לא יכול לפתוח את הדלת, אם אתה פותח את הדלת, אין איך להיכנס. הכל פקק של אנשים, המקום מפוצץ. והשיר הזה חי בעיר, והוא אומר, איזה כמה מטומטם אני. זה היה אמור להיות שלי. אמרתי שהוא חצוף, שלחתי אותו, נתתי אותו, הוא לקח אותו. בחיים זה לא מספיק, צריכים לרוץ ולחטוף. יש לך הזדמנות, אתה צריך לחטוף. תורה, לחטוף. צדקה, לחטוף. תפילות, לחטוף. תהילים, לחטוף. עוד מעט הכל נגמר. רואים שהסוף מתקרב. תראו לאן, לאיזה מצב העולם מגיע. רק שאנחנו לא נתאפס חס וחלילה לא מוכנים. Don't miss the train. יש שאלות לפני שמסיימים? ברוך השם. תודה כבוד הרב, שיהיה בעזרת השם ברכה והצלחה פה. תורה, להגדיל תורה ולהדירה לנצח נצחים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.